صحتك. مؤتمر صحتك. صحتك. مؤتمر صحتك. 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 مؤتمر صحتك. مؤتمر صحتك. אנחנו לא רק עושים אירועים, אנחנו מפתחים פרויקטים ומפתחים מענים. ואחת המטרות של מפגש כזה הוא לייצר שיח משותף עם שותפים, עם אנשי מקצוע שבאים מהתחום, וזה סוג של מפגש של שיתוף ציבור. בואו לחשוב יחד איתנו מהם הקווים הכלליים של פרויקטים, של התערבויות שצריכים לקרות בתחום. אנחנו יודעים שיש שחקנים ויש משרדי ממשלה ויש עוד ארגונים שהובילו מלא מהלכים בעולם החדשני הזה, healthcare to health tech, ובכלל הכניסה לעולם היזמות הטכנולוגית. יש המון מה לעשות ויש הרבה עשייה, והיינו רוצים גם לקחת חלק מתהליך זה וגם לנסות יחד איתכם לחשוב על הדבר הבא, על הכיוונים הבאים. אני רוצה להודות לדפנה ולתמר מ-8400, שותפינו לדרך בחשיבה, לשותפים שלנו בממשלה, משרד הבריאות, רשות חדשנות, שוויון חברתי, חסן התחיל, פתח את היום, וזה מאוד משמעותי שהוא יחד איתנו בחשיבה הזאת, והוא מנסה יחד איתנו לחשוב על מענים נוספים לפיתוח כלכלי של החברה הערבית. אז אני רוצה להזמין אתכם להיות איתנו, בקשב, בחשיבה, לתת מחשבות, רעיונות, ובהצלחה לכולנו. שוקרן לכל האשخاص اللي كانوا معنا في تخطيط اليوم وللي اجوا للبانليستم للدكتور محمود كيال وعزيز قعدان اللي كانوا معنا برضو في الخطوات الاولى شو ممكن نعمل وكيف ممكن نعمل. دكتور محمود كناعني برضو كان معنا في التفكير وكل الاشخاص اللي اجوا وشاركوا والاشخاص اللي راح ينضموا كمان معنا خلال اليوم كمان مره. هذا اللقاء اللي هدفه بالاخر نحاول نبني مشروع مشترك اللي هدفه يستفيد ويستنفذ الفرص الموجوده بالدمج بين مجالين الصحه والتكنولوجيا. شكرا لكم. יום זה תוכנן ומופק בשותפות בין ג'וינט טבת ורשת הבריאות 8400, רשות החדשנות לישראל ומשרד הבריאות. אז מה מחכה לנו היום? עוד מעט נשמע הרצאה מעניינת של מר ארז נעמן, מנכ"ל חברת סקופיו לאבס. לאחר מכן בחלק הראשון של היום יהיו שני פאנלים שיעסיקו בשאלות סביב אתגרים והזדמנויות בתחום ההלסטק והחדשנות בארגוני הבריאות. ובחלק השני נתחלק לשולחנות עגולים לדיונים בנושאים החל מאיך להגביר מעורבות של אנשי תחומים מגוונים בתחום ההלסטק ועד טיפים וכלים וצעדים ראשונים בעולם היזמות. אני מתכבד להזמין את דפנה בורוביץ' מרשת הבריאות 8400. רשת הבריאות 8400 הינו ארגון שמאגד אנשים מובילים בתחומם, מבריקים ובעלי רעיונות פורצי דרך, במטרה לממש את יכולות אקוסיסטם ההלט-טק הישראלי. דפנה, בבקשה. שלום לנמצאים פה באולם בנצרת, שלום לאנשים שהצטרפו אלינו בזום, יום בפירוש מרגש, ואני רוצה לצלול ישר ללמה טרחנו לקרוא למפגש הזה, למפגש הראשון הזה, לתחילת המהלך הזה, או להצטרפות למהלך שצריך לקבל תאוצה משמעותית, from healthcare to health tech. יש, אני לא בטוחה אם רואים בזום גם את ההגדרה, אבל אני בכל אופן אקריא. World Health Organization מגדיר את ה-Health Tech, the application of organized knowledge and skills in the form of devices, medicines, vaccines, procedures and systems developed to solve a health problem and improve quality of lives. ואני בטוחה, מקווה, שרוב האנשים שנמצאים פה באולם או נמצאים בזום יש להם איזשהו חלק באחד או יותר מהמרכיבים האלה של עולם ה-health tech. ואם אין להם חלק, זאת עוד יותר סיבה טובה להצטרף ליום הזה.
משום שאנחנו רואים שאם לא כל חלקי האקוסיסטם, האקדמיה, התעשייה, בתי החולים, קופות החולים, NGOs מדהימים שפועלים בתחום, והממשלה, אם לא כל החלקים של ההלת'טק, של האקוסיסטם, של ההלת'טק, לוקחים חלק במהפכה שצריכה לקרות על מנת שיותר חיים ימשיכו, שיותר קיור יהיה, שיותר ריסרצ' יתרגם לתוך מוצרים, לתוך שירותים, לתוך מניעת מחלות, לתוך בריאות, אז לא תהיה פה באמת מהפכה של health care, סליחה, של health care, ולא יהיה כאן הכלי המואץ של ה-health tech כדי להאיץ את הדברים. אני רוצה להגיד בכמה מילים שהיום הזה הוא תולדה של מחשבות של אנשים, של אתגרים שאנשים נתקלים בהם, של תסכול של אנשים שנמצאים גם בחברה הערבית וגם בחברה היהודית, והגם שיש הימצאות מאוד אינטנסיבית של אנשים, גברים ונשים מהחברה הערבית בתוך עולם ה-health care, אנחנו רחוק מלראות מעורבות, שילוב והובלה משותפת של ה-health tech יחד עם החברה הערבית. וזה מבחינתנו, זאת מבחינתנו המטרה של ההתחלה של מהלך, וזה היום הזה. אני מודה מאוד לכל השותפים, ואני שמחה מאוד לקיים אותו, ואני בעיקר אשמח לראות מה היו תוצרי היום הזה, ובשנה, שנתיים האחרונות, את ההשפעות של החשיבה, של הדיונים המשותפים שיקחו פה חלק, של המהלכים שכל אחד מהמשותפים של היום הזה ייקחו קדימה, אם לבד ואם יותר טוב, בסינרגיה בין משרדים ממשלתיים, בין ארגונים, בין מובילים ומובילות. מאחלת לכולנו יום נהדר, ובעיקר תוצרי יום נהדרים שיקחו אותנו קדימה, שנתיים, שלוש קדימה. אז תודה רבה, תודה מיוחדת ממני לחברי וחברות רשת 8400 שלקחו חלק גם באיזום של היום הזה, ויקחו חלק על הכתפיים שלהם גם בכיוון התוצרים שלו. תודה ויום נהדר, סעיד. אני מתכבד להזמין את מנכ״ל ג'וינט טבת, מר רני דודאי, לשאת דברי ברכה. אני רוצה במיוחד גם לברך את חסן על ההובלה שלו כרגע, גם בתהליכים המאוד משמעותיים שקורים כרגע בממשלה, בנושא של 923 להחלטות הממשלה המשמעותיות לחברה הערבית. אני רוצה גם לאחל בהצלחה שבקרוב זה יסתיים התהליך הביורוקרטי, אישורים הנדרשים בממשלה ושהתוכנית החדשה תושק ותצא לדרך. אבל לדבר גם על החשיבות המאוד מאוד גדולה של מה שקורה כשמשלבים בשוק התעסוקה את כלל האוכלוסיות בישראל ובראשם החברה הערבית, והיכולת לייצר חברה שהיא פעילה, משמעותית, שוויונית, שלוקחת חלק פעיל בעיצוב המציאות המשותפת של כולנו. ואני חושב שכשאנחנו מסתכלים על השנתיים האחרונות של הקורונה, אנחנו רואים את השינויים הכל כך דרמטיים שקרו כמובן ברמה העולמית, ובפרט בשוק התעסוקה ברמה העולמית, והשינויים האלה שהגיעו לרמה של מה שאנחנו רואים גם במדינת ישראל, מצד אחד שינויים דרמטיים בשילוב הטכנולוגי, וצמיחה אדירה בשוק של עולם הבריאות כתוצאה מהמגיפה העולמית. אנחנו מבינים שזה שוק בצמיחה שהולך ומתפתח לנגד עינינו. ואנחנו לא יכולים כמדינת ישראל שלא לדאוג לשים את המשקולות הנכונים, המחירים הנכונים בבניית השוק הזה, גם ברמה של פנים של מה שקורה בחברה הישראלית, וגם במובילות העסקית שנוצרת היום ממדינת ישראל כלפי העולם הגדול בסוגיה של בריאות ודיגיטציה, ובמונח שרשות החדשנות הביאה לכולנו של ביו-קונברג'נס, ובשילוב הזה, ביכולת שנייה לייצר מעורבות של החברה הערבית בתוך התהליכים האלה ובמובילות העסקית שנוצרת. ומכאן החשיבות הכל כך גדולה לעורר את השדה הזה, ואני שמח שנמצאים איתנו בין הזום למרחב הפיזי כבר קרוב למעלה מ-100 אנשים שהם מתייחסים לסוגיה הזאת, עסוקים בסוגיה הזאת. אני מאמין שגם עד סוף היום
נעבור את המאה ונגיע למספרים יותר גדולים. אז אני באמת רואה חשיבות אדירה בתהליך הזה, לצערי הרב, אבל לשמחתי הרבה, לצערי הרב אני לא נמצא איתכם פיזית, לשמחתי הרבה אני כרגע נמצא בכוורת, שזה ההאב החברתי ליזמות שהקימו הקרנות הביטוח הלאומי וג'וינט ישראל. אנחנו היום באירוע של מענקים שאנחנו נותנים ליזמים חברתיים. הרעיון הזה של באמת לאתר יוזמות בשדה החברתי ולתמוך בהן, לקדם אותן, אם זה באמצעות כלים, טכנולוגיה וכמובן מענקים. מציע לכולם לשים על מיוט, כי חלק שכחו לשים. אז אני חושב שבאמת הכוורת במובן הזה היא מה נהדרת, המעורבות של הג'וינט לעודד שדה של יזמות. היום אנחנו מתמקדים בעיקר בצדדים החברתיים. בתהליך הנוכחי, יחד עם 8400, יחד עם רשות החדשנות, בהובלת של אניה והצוות שלה, יחד עם משרד הבריאות, עם הילד והצוות שלה, וכמובן דפנה מ-8400 והצוות שעובד ב-8400, הצלחנו לייצר באמת שיתוף פעולה משמעותי וחשוב ביותר בין ארגוני חברה אזרחית וממשלה וגופים עסקיים כדי לעודד את השדה הזה, ומבחינתי לפחות זה רק התחלה. התחלה של סיגנלים, הייתי שמח מאוד שהיום הזה יהיה יום דלת נפתחת בשדה שלם שבו אנחנו לוקחים חלק ותומכים ביזמות בחברה הערבית כדי לשלב כמה שיותר אותה בתחום המתפתח הזה של ביוקונברג'נס והיכולת לקחת אותו קדימה. אז אני רוצה שוב להודות לכל השותפים על החיבור המדהים הזה. אני יכול להעיד שמתוך 8400 מהרשת הזאת שנוצרה, מי שלא מכיר, זו רשת של גופים עסקיים וממשלתיים, קיבלנו המון המון פידבקים והתלהבות אדירה. החברה הערבית לא מיוצגת בה מספיק, ואני מקווה שהיום הזה גם יעזור ל-8400 לשלב בצורה הרבה יותר משמעותית החברה הערבית את יזמות פתוחה. ולבסוף להודות גם לסוזן חסן, המשנה למנכ"ל טבת, שמאוד מאוד פעילה בהובלה ולקחה את האירוע הזה בשתי ידיים, ולסעיד מהצוות שבאמת הובילו את היום הזה ואתם תפגשו אותם בהמשך הדרך. אז תודה לכולם ובהצלחה, ואני מקווה שאנחנו רק בפתחה של עשייה משמעותית ביחד. תודה רבה רני. ברגע זה בעצם אנחנו מתחילים את החלק הראשון של התוכן. אני מתכבד להזמין את מר ארז נעמן, שקודם כל הוא חבר ברשת הבריאות 8400, אבל הוא גם מייסד שותף בחברת סקופי לאבס ועוסק יותר מ-20 שנה בהנדסה, במחקר ובפיתוח של חברות טכנולוגיות. הוא גם רופא בוגר האוניברסיטה העברית, אז אני מזמין אותו לשאת את ההרצאה בשם ContinueUp, סטארט-אפ ContinueUp. לאורך השנים האלה ישבתי עם מי שהיום השותף שלי, איתי, והיינו כל הזמן ממציאים רעיונות ביחד. שנינו למדנו פיזיקה באוניברסיטה העברית וגרנו בתל אביב, והיינו נוסעים כל יום שעה הלוך וחזור ומריצים רעיונות. ובעצם פשוט יושבים ומגלגלים, רוב הרעיונות היו ממש ממש גרועים, וזה אחד אולי לקח נוסף לקחת מהאירוע הזה. סטארט-אפים לא נולדים ברגע. יושבים ומריצים, ויהיו הרבה רעיונות והרבה דברים, צריך למצוא עם מי רוצים לעשות את זה. ואז תוך כדי התהליך הזה, באיזשהו שלב איתי נסע לארצות הברית וחזר עם איזה רעיון לעשות AI לבדיקות דם, לעשות ניתוח של דגימות דם באופן אוטומטי. Deep Learning בדיוק התחילה, אז הטכנולוגיה התחילה להתפתח, ואמרנו, זה משהו מעניין להתחיל להסתכל עליו. ואז הדבר הראשון שאמרנו זה צריך לקחת ולסרוק את הדגימות האלה כדי שאפשר יהיה לנתח אותן. אבל לא מצאנו שום מיקרוסקופ בעולם שיכול לסרוק דגימות ברזולוציה כזאת. אז אמרנו לעצמנו, רגע, אנחנו שני פיזיקאים, זה הרבה יותר קרוב למה שאנחנו בעצם יודעים לעשות. הפכנו את הבית שלו למעבדה, הוא בדיוק עבר לגור עם מי שהיום אשתו והם ילדיו, החוזה שלו עוד לא נגמר, אז פשוט הזזנו הכל הצידה והפכנו את הבית למעבדה והתחלנו לבנות מיקרוסקופים.
ובעצם תוך כדי שבנינו אותם הבנו איפה כולם נתקעים. למה בעצם אין מיקרוסקופים סורקים ברזולוציה גבוהה? וזה מגיע מזה שיש איזושהי בעיה פיזיקלית, אינרנטית בעניין. יש יחס חליפין, יש טרייד-אוף בין שדה ראייה ורזולוציה, שמוביל לזה שלסרוק דגימות ברזולוציה גבוהה זה אתגר שהוא כמעט בלתי אפשרי בשיטות הקלאסיות. ואז הבנו בעצם שיש פה איזו הזדמנות עוד יותר מעניינת, כי יש פה בעיה יותר בסיסית שזה לסרוק, להפוך את הדגימות האלה לדיגיטליות. ופה בעצם נולדה באמת סקופיו. כלומר, מתוך הסיפור הזה, הפיבוט הזה שקרה, הבנו שאנחנו פותרים בעיה הרבה יותר יסודית, וזה הבעיה של יצירת מידע על, דבר, על, על, על דגימות ברזולוציה מאוד גבוהה. ואת הדבר הזה לקחנו והפכנו, בשלב הזה התחלנו לגייס אנשים וכסף ולהתחיל בעצם את של החברה. ויחד עם הטכנולוגיה הזאת, בעצם השלמנו גם את המעגל ופיתחנו גם את ה-AI על גביה ואת כל המחשב הרפואי שמסביב. אז נדבר רגע על סקופיו, אני אעשה את זה קצר ולא כואב. בסקופיו פיתחנו בעצם פתרון לבעיה הבאה. אם עד היום היו שתי אפשרויות, אנחנו יצרנו את השלישית. הייתה אפשרות אחת, או להסתכל על הרבה תאים ברזולוציה נמוכה, כלומר עם מעט מידע על כל אחד, כך עושים למשל ספירות דם, יש מעט מידע על כל תא, אבל אנחנו מסתכלים על הרבה תאים ומקבלים סטטיסטיקה טובה, או על מעט תאים ברזולוציה גבוהה. וככה רופאים למשל מסתכלים במיקרוסקופ היום, או טכנאי מעבדה מסתכלים במיקרוסקופ ומנתחים את הדגימה אחר כך, כדי להסתכל על דברים באיכות יותר גבוהה, אבל הם יכולים להסתכל על מעט מאוד תאים, כי בסוף מטבענו כבני אדם אנחנו מוגבלים בזה. וסקופיו פיתחה את הטכנולוגיה שמאפשרת בעצם להימנע מהצורך להתפשר. אנחנו מסוגלים לסרוק ולנתח כמויות אדירות של מידע ברזולוציה מאוד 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 גבוהה. וזה בבסיס העניין מה שסקופיו יצרה. על בסיס הדבר הזה אנחנו בעצם מפתחים כלים דיאגנוסטיים שמאפשרים לקחת את הרגישות הזאת לעולמות של אוטומציה, של גילוי מוקדם של מחלות. בעצם החזון שלנו זה ליצור מהפכה בעולם הזה של דגימות מעבדה, מה שנקרא first line, דגימות המעבדה שפוגשות אותנו ברגע שאנחנו מגיעים לרופא ולוקחים לנו דגימת דם ועושים את הבדיקה, אנחנו נהפוך אותן לרגישות יותר, ליעילות יותר, לאמינות יותר. אז ככה בתמונת תעודת זהות זריזה על החברה, החברה נוסדה ב-2015 על ידי איתי ועל ידי, היום אנחנו 80 עובדים בניו ג'רזי, ישראל ומשרד קטן גם ב-UK שהוקם לאחרונה. אנחנו קיבלנו אישור FDA ו-CE לאפליקציה הראשונה שלנו לניתוח דם, עם המכשיר ועם כל ה-AI כבר בפנים, אנחנו נדבר על זה טיפה יותר תכף, והחברה עברה גם את כל אישורי האיכות שצריך. זה אולי פחות מרגש בתוך התמונה הזאת של טכנולוגיה, אבל זה כן נקודה נורא חשובה מבחינת חברה, כי כשמקימים חברה בעולם הרפואי, יש הבדל נורא גדול מלהקים סטארט-אפ במקומות אחרים. כולנו, כל מי שפה וקשור לעולם הרפואי, מבין עד כמה אמינות, עד כמה התהליכי איכות שלנו הם חשובים כדי להבטיח תוצאה טובה והדירה אצל הלקוחות, ולכן זה משהו ששמנו עליו דגש מאוד גדול אצלנו בחברה. אז פה אני אספר בקצרה את הסיפור של סקופיו. אם הבנתם את השקף הזה, הבנתם הכל, ואחר כך זה רק יהיה דוגמאות יפות. אז השנים הראשונות של החברה היו בעצם בסימן פריצת הדרך הטכנולוגית. כלומר, כמו שסיפרתי קודם, יש איזושהי בעיה פיזיקלית בעולם של מיקרוסקופיה, ואת השנים הראשונות סקופיו הקדישה ללפתור את הבעיה הזאת ולפתח את המכשירים שסביבה. ברגע שכבר היה לנו את המכשיר ואת היכולת הזאת ביד, אז הדבר הראשון שעשינו זה להיכנס לעולם הווטרינריה. זה שוק מאוד גדול, לא דורש FDA כדי להיכנס אליו, ולכן יכולנו להיכנס אליו מאוד מהר. הדגימות הן אותו דבר מבחינת המכשיר, ובעצם כ-added bonus מתוך הדבר הזה, הרווחנו את זה שיכולנו לעשות scaling up של כל ה-operation. כלומר, למדנו לייצר מכשירים, למדנו לתמוך, למכור, לשווק, כל הדברים שצריך לעבור כחברה שהם לא בשלב הזוהר של הטכנולוגיה, אלא בשלב שבאמת להפוך אותה לביזנס. השלב הבא זה שקיבלנו את האישור הראשון ואנחנו בדרך לאישור השני על דגימות דם ומח עצם. ומה שאנחנו עושים פה זה בעצם לוקחים כבר את המכשיר הזה לתוך בית החולים ולוקחים את הדגימות שנעשות במעבדה ההמטולוגית ומעבירים את כל המעבדה ההמטולוגית מהפכה דיגיטלית. מעבירים את כל העבודה שנעשית על מיקרוסקופ להיעשות באופן דיגיטלי לחלוטין, עם AI שעוזר.
הראינו היום במאמרים כבר שפורסמו שאנחנו מייצרים מעל 60% שיפור ביעילות של המעבדה בניתוח דגימות. פשוט קיצור הזמן, תחשבו איזה תועלת זה מביא למעבדה, על הדגימות שנעשות 600 מיליון פעמים בשנה. בסדר? זה כמויות אדירות של דגימות שנעשות בעולם. אבל הדבר הזה שאנחנו עושים עכשיו הוא בעצם כבר חיבור של כל הטכנולוגיות שלנו, אבל עדיין עוקב במידה מסוימת אחרי מה שבן אדם היה עושה על המיקרוסקופ. כלומר, אנחנו עדיין עובדים עם הרופא או עם איש המעבדה שמאשרים, מסתכלים ומאשרים את התוצאות של המכשיר. ובעצם השלב הבא שאנחנו לוקחים את הדבר הזה שכבר קיים, שכבר פיתחנו, זה לקחת ולהסיר מעצמנו את המגבלות. כלומר, אם בסוף אנחנו יודעים לסרוק ולנתח כמויות אדירות של תאים, בן אדם לא יכול לספור למשל עד 150 אלף. בשביל מחשב זה אתגר לא בעייתי. או אם מישהו מכם שיחק פעם, Where's Waldo, איפה אפי, אז אתם יודעים כמה קשה למצוא אותו בתמונה. בשביל מחשב, הוא יצליח את זה, משחק נורא משעמם בשבילו. ואנחנו רוצים לנצל את היכולות האלה ולשחרר בעצם את המגבלות, ואז להעביר את כל העולם הזה של הדגימות, דגימות אדם, אוטומציה מלאה, ולהגדיל את הרגישות של הבדיקות האלה פי 100 ממה שאפשר היום, בגלל פשוט כמות המידע שאנחנו מסוגלים לנתח, ועל ידי זה לפתוח בעצם עידן חדש של גילוי מוקדם של מחלות, מוניטורינג מדויק, וכל הדברים האלה נעשים כבר, ייכנסו ממש ל-workflow, לא כאיזושהי בדיקה צדדית שנעשית במיוחד. אז איך אנחנו בעצם עושים את הקסם? דיברתי על הטכנולוגיה שמאפשרת את כל הדבר הזה. אני אתן פה בשתי מילים ככה על מה אנחנו עושים. אז אם דיברתי קודם על זה שכשעולים ברזולוציה מקבלים שדה ראייה מאוד קטן, ולכן לסרוק נהיה כמעט בלתי אפשרי גם בפוקוס וגם בתנועה X ו-Y, אז אנחנו החלטנו לעקוף את הבעיה, לא להתחרות במי מלטש עדשות יותר טוב ומי מזיז מנועים יותר מהר, אלא במי יודע לכתוב אלגוריתמים יותר טובים. ומה שעשינו פה זה לקחנו עדשה אחת עם רזולוציה נמוכה ושדה ראייה מאוד גדול, ומה שאנחנו עושים עם הדבר הזה זה לוקחים ריבוי של תמונות בתנאי תאורה משתנים שאנחנו שולטים בהם, ויש אלגוריתם מבוסס על מודל פיזיקלי, הוא לא מבוסס על AI, אז הוא אף פעם לא, נגיד, ינחש בטעות סרטן איפה שאין או דברים כאלה. הכל מבוסס על פיזיקה ועל המידע שנאסף מהדגימה. והוא משחזר את התמונה ברזולוציה הגבוהה מתוך התמונות האלה שנאספו. אם אתם רואים פה בתמונה, התמונות האפורות שרואים בצד הן חתיכות קטנות מתוך תמונות שבאמת נלקחו מתוך המיקרוסקופ, והתמונה הצבעונית לידם זאת התמונה ששוחזרה מהתמונות האלה באמת. אין פה פוטושופ, באמת סופר רזולוציה, מבוססת פיזיקה. אנחנו ממש מתחילים מתמונה ברזולוציה נמוכה ומסיימים אחרי שמשחזרים את כל השדה האלקטרומגנטי של האור עם תמונה ברזולוציה גבוהה. הדבר הזה, זה אולי ככה הבסיס של מה שעשינו, וזה מעביר את כל משקל הכובד ממכניקה ואופטיקה לחישוב. ולכן אנחנו, בעצם אף אחד לא יכול היה לעשות את זה לפני שסקופיו עשתה את זה, בגלל ש-GPU, מעבדים הגרפיים, שמאפשרים למי שאוהב משחקי מחשב, לשחק באופן רציף, וזה התפתח, האמת שזה התפתח בגללם, הטכנולוגיה הזאת, אנחנו לקחנו את הטכנולוגיה הזאת, ויישמנו אותה כדי לעשות את החישובים המאוד כבדים האלה שנדרשים בזמן אמת. ואם אפשר פה, נעבור רגע וניכנס לתמונה, תוכל בבקשה לעבור ל... מעולה. אז מה שאתם רואים פה זאת צריקה של בעצם כל החלקים הרלוונטיים במשטח דם. אנחנו נצלול לתוך הדגימה. מה שאתם רואים פה אלה תאי דם לבנים, תאי דם אדומים ותסיעות דם שנמצאים בתוך משטח דם. עכשיו, אם הייתי מסתכל במיקרוסקופ, כדי שתבינו, הייתי רואה רק את מה שנמצא בתוך העיגול הזה. בסדר? זה מה שהייתי יכול לראות בכל רגע. אבל אנחנו רואים את כל המידע שנמצא פה. נחזור רגע, נחזור למצגת, והנה עברנו לשקף הבא. השקף הזה נועד לתת לנו איזשהו בסיס מידע, אם אפשר רק לעשות דיספליי על זה, שכולם יצליחו לראות. מעולה. אז סקופיו היום בעצם לקחה את הטכנולוגיה הזאת ופיתחה איתה את כמה אפליקציות ושני מכשירים. יש לנו מכשיר שמיועד לבתי חולים קטנים ומכשיר שמיועד לבתי חולים גדולים, מבוססים על אותה הטכנולוגיה, אבל פשוט תומכים בקצבים וכמויות שונות של דגימות, ועל גביהם אנחנו יודעים לשים אפליקציות שונות. יש לנו אפליקציה לשוק הווטרינרי, את האפליקציות למעבדה ההמטולוגית שדיברתי עליהן,
ואם אני מתמצת את זה, אנחנו מציעים בעצם שני סוגי שירותים ללקוחות שלנו. האחד זה לנתק את הקישור הגיאוגרפי. אם במיקרוסקופ אני חייב לשבת צמוד לדגימה, אנחנו מאפשרים לשתף את הדגימות האלה לכל מקום בעולם. כלומר, אפשר לעבוד רימוטלי, אפשר לעבוד מהבית, תחשבו גם בימי קורונה לדוגמה. רופא לא צריך להיות מוקפץ באמצע הלילה למשמרת, להגיע לבית חולים. והשירות השני זה בעצם שימוש ב-AI יחד עם הדגימה שלנו כדי לנתח את ה... כדי לעזור להם בניתוח הדגימה. אז דילמה הראשונה שבעצם אני רוצה לדבר עליה, זה מתוך כל הדברים שדיברנו עליהם, מה בעצם אנחנו? הרי דיברתי על מכשיר ודיברתי על מהפכת מידע. האם אנחנו חברת medical device או חברת digital health? להחלטה הזאת שהיא אולי נראית מצחיקה, כי מה זה משנה? אנחנו עושים את אותו המכשיר. יש הבדלים נורא נורא עמוקים מבחינת הזהות של החברה. ואני אדבר רגע ממש בקצרה על מה זה אומר. דבר אחד זה שלמדיקל דיווייס יש תפיסה קצת יותר כבדה, קצת יותר עתיקה מצד אחד בתפיסה הציבורית. זה אומר למשל בגיוס עובדים, זה אומר למשל בגישה למשקיעים. יש משקיעים שהם מרגישים פחות בנוח להשקיע במכשור רפואי, בגלל הרגולציה, בגלל כל הדברים האלה. מהצד השני, מכשור רפואי אומר אמינות, וזה מאוד מאוד חשוב. כשבאים לבית חולים, אז להיות מזוהים כחברה של מכשור רפואי, זה דווקא נכס גדול. לעומת זאת, אם אנחנו digital health, אנחנו מאוד חדשניים, אנחנו מאוד אינובטיביים, מאוד cutting edge, זה מעניין למשקיעים, זה כיף כדי לגייס מהנדסי AI ותוכנה ודברים כאלה. ומצד שני, זה משדר משהו שהוא כזה חדש, ורוב האנשים לא לגמרי מבינים מהו, וכשבאים לבית חולים, זאת זהות פחות ברורה. אז אנחנו... אני אגיד ככה בקצרה איך אנחנו בחרנו להתנהל. אנחנו בחרנו ליצור איזשהו צירוף היברידי מבחינתנו של ואנחנו כן, בגלל שאנחנו מתמקדים במידע ב-AI ובתוכנה וזה, אנחנו כן מזהים את עצמנו במידה רבה כחברת דיג'יטל הלת, אבל כן שמים דגש, ולכן גם הזכרתי את האיכות בהתחלה, על הנושא של הזהות שלנו כמדיקל דיווייס. זה לא מאוד פשוט לפעמים לנווט את הדבר הזה, אנחנו כן בוחרים איך אנחנו מציגים את עצמנו בפני מי בצורה הזאת. אז זה ככה מבחינת של דילמה ראשונה בזהות. דילמה שנייה שנתקלנו בה זה מי הלקוח שלנו. יש איזשהו ספקטרום, יש את מנהלי ומנהלות המעבדות, יש את הקלינאים והקלינאיות, ויש את מנהלי ומנהלות מחלקות, בתי חולים וכן הלאה. וכל אחד מתעניין במשהו אחר. כלומר, האם אנחנו פונים על יעילות, שזה מה שמעניין את מנהלי המעבדות? האם אנחנו פונים על תועלת, שזה מה שמעניין את הקלינאים? האם אנחנו פונים על יתרון תחרותי, שזה מה שמעניין את מנהלי בתי החולים? אז זה מייצר פתאום דילמה באיך אנחנו ניגשים לשם. אם אנחנו רוצים לפנות למשל להנהלה מהכיוון השני, מחזורי המחירה הם הרבה יותר ארוכים, צריך לעבור הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד שכנוע, אבל אפשר לדבר על מחירה בסכומים יותר גדולים, אפשר לדבר על אירועים שנוגעים בכמה מרכזים ביחד ולא מחירה רק מרכז. יש פה הרבה מאוד שאלות. עכשיו, זה מתבטא בהמון המון החלטות קטנות ביומיום שמשנות את זה. האם אנחנו ניגשים לכנס של מעבדות או לכנס של קלינאים? איפה אנחנו עושים את המרקטינג שלנו? האם אנחנו עושים דוכן שמציג את המאמרים שמראים שאנחנו חשובים רפואית, או שאנחנו מציגים את המכשיר שלנו בדוכן ומראים איך האפליקציה עובדת? כל הזהות של החברה, המרקטינג שלה, התפיסה, משתנות לחלוטין מהשאלה הזאת, וזאת אחת השאלות הכי קשות. הדילמה האחרונה שאני אדבר עליה זה מה המודל העסקי. האם אתם ניגשים לדבר הזה ובאים ואומרים, אנחנו רוצים להעלות יעילות, ואז אפשר מאוד מהר להגיע לשוק מצד אחד. מצד שני, הסכום שאנשים מוכנים לשלם עכשיו תלוי בכמה חסכתי להם. מהכיוון השני, אם אני הולך למהלך של החזרים, אז אני יכול להרוויח פוטנציאלית יותר, אבל אני צריך לעבור מסע של שנים של קבלת אישורים, שהוא מסע מאוד מאוד מורכב מול הרבה מאוד רשויות. אני יכול להגיד לכם גם איך אנחנו פתרנו את הדבר הזה, ופתרנו אותו בשני שלבים. אנחנו החלטנו להתחיל מיעילות, וזה כרגע כל המוצרים שהקיימים שלנו מכוונים ליעילות, ולכן ניגשים לדבר הזה כדי לפגוש את השוק מהר. ואז, בטיימליין יותר ארוך, אנחנו מתכננים לגשת גם לריאמברסמנט. ולשקף לסיום, כשאתם באים להקים משהו בעולם הרפואי, בשונה מלמשל, אם אני פייסבוק
אז אני יודע היטב מי המשתמשים שלי ומי הלקוחות שלי. אבל אם אני חברה רפואית, החולה למשל, שזה מתבקש, עליו אנחנו חושבים הרבה, הוא לרוב לא הלקוח. הלקוח הוא המשתמש במכשיר וכן הלאה. וצריך להבין היטב מי הלקוחות שלנו, כמו שדיברתי קודם על הספקטרום, ואיך אנחנו ניגשים אליהם, ומה מעניין אותם, ולמה הם הולכים להתנגד, ואיזה אילוצים יש להם מתוך ההסתדרות, וכל מיני דברים כאלה שצריך ללמוד ולהבין. הדבר השני, זה שצריך להבין מי משלם. כי עכשיו הלקוח הוא גם לא בהכרח מי שמשלם בעולם הרפואי. יכולה להיות חברת הביטוח שמעורבת ובית החולים ולקוח הקצה, ויש פה הרבה מאוד גופים באמצע, והעולם הזה כל הזמן זז. ה-FDA משנה פתאום דברים, הרשויות האמריקאיות של חברות הביטוח, הרשויות שמשלמות על כל מיני בדיקות, משנות את הנהלים כל הזמן, וצריך להבין איפה אנחנו ממוקמים בעולם הזה. והדבר האחרון זה מה שדיברתי עליו לא מעט, שזה הזהות. להבין מי אתם ובהתאם גם לתכנן עם איזה סיפור אתם מגיעים בכל שלב של מה עשיתם ומה אתם הולכים לעשות. העולם היום מאוד שונה מכשאנחנו הקמנו את החברה. התחום הזה של השקעות בעולם הרפואי מאוד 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 התפתח. זאת הזדמנות אדירה בשביל כולכם להשתלב עכשיו. יש הרבה מאוד קרנות, חלקם ידברו פה היום, שמתמקדות בעולם הרפואי, שמכירות אותו וחיות אותו. יש שינויים ותמורות שקורים, פתאום כולם יודעים לדבר בעולם על חיסונים ועל מטושים ועל אנטיבודיז וכל הדברים האלה בגלל מה שקורה היום בעולם. זה יצר איזושהי תנועה מאוד חזקה שכולם מבינים עד כמה רפואה יכולה לשתק את העולם או להניע אותו קדימה, וזה יוצר הזדמנויות אדירות כרגע לחברות שקמות בתחום. ולכן אני מאוד מאוד מזמין וממליץ, פתאום הבעיות מאוד מאוד ברורות, כי כולנו מתחככים במערכת הזאת הרבה יותר חזק מפעם. והדבר האחרון, תזכרו את הדבר הבא, זה לא קל. אני לא ממליץ על הדבר הזה בגלל שהוא קל, אני לא ממליץ עליו בגלל שהוא כיף, למרות שהוא גם כיף. אני ממליץ עליו כי הוא חשוב, ואני ממליץ עליו כי הוא קשה. כי צריך אנשים שיבואו ומבינים את הכאבים מבפנים, ובאים ורוצים לשנות. אם זה היה קל, לא היו צריכים אתכם. אז תודה רבה שהזמנתם אותי, ותהנו ממשך היום. נמשיך, יש לנו עוד שתי דוברות, יעלו בזום מרחוק ואז נתחיל את הסבב של הפאנלים. רשות החדשנות, The Innovation Authority, הינה רשות שהוקמה במטרה לקדם חדשנות בתעשייה הישראלית וגם מתמקדת ב-Bioconvergence Revolution. אנחנו שמחים שיש לנו שותפות עם הרשות לחדשנות, עם גברת אניה אלדן ועם גברת חיר עבד אל-רזק. וגברת אניה מכבדת אותנו ותישא דברי ברכה. אניה היא סמנכ"לית רשות החדשנות וראש היחידה לסטארט-אפס בפיתוח העסקי ברשות לחדשנות. אני רק אציין שהיא גם גברת חיר עבד אל-רזק, מנהלת פרויקטים בתחום הסטארט-אפ ברשות לחדשנות, תהיה איתנו גם בהמשך היום בשולחנות דיון. גברת אניה, מוזמנת. בוקר טוב לכולם. וזה מרגש אותי להיות פה. כמו שהציגו אותי, אני באמת מנהלת גם את תחום הסטארט-אפים וגם את תחום ההון אנושי, ובשני התחומים האלה אנחנו עובדים כבר לא מעט שנים עם החברה הערבית, ואנחנו על סף תוכנית גדולה שתושק בתחילת שנה הבאה, אז יש לנו הרבה מה לספר. אני אגיד מילה על רשות החדשנות, למקרה שאתם עוד לא מכירים. רשות החדשנות, מה שבעבר נקרא המדען הראשי, כבר 4 שנים אנחנו רשות החדשנות. אנחנו משקיעים תקציב של כ2 מיליארד שקל בשנה בקידום ההייטק. בערך שליש מהכסף הזה זה בתחום הבריאות ומדעי החיים, שליש. זאת אומרת, זה תחום הכי גדול והכי חשוב בפעילות שלנו. אנחנו תומכים במחקר יישומי באקדמיה, בהעברת ידע מאקדמיה לתעשייה, במאגדים משותפים אקדמיה תעשייה, בסטארט-אפים, ביזמים בודדים בעצם שיש להם רעיון והם יכולים בקלות יחסית לקבל 200,000 שקל בשביל לעבוד על הרעיון שלהם, בסטארט-אפים בתוכנית חממות ובתוכניות סיד, בחברות גדולות, פעילות בינלאומית, העברה לייצור,
והון אנושי כאמור. הרבה מאוד פעילות, אני מאוד מזמינה את מי שלא מכיר לעלות לאתר של רשות החדשנות ולראות, ואני מאוד מזמינה אתכם גם לפנות אלינו ישירות, אליי, לחר, לקרינה שהיא מנהלת פיתוח עסקי. אנחנו רוצים להיות הכתובת פתוחה בשבילכם, אז תפנו אלינו אם יש כל שאלה. גם אם השאלה היא, אני חושב על איזשהו רעיון ואין לי מושג מאיפה להתחיל, גם אם השאלה יש לי איזה מיזם אבל אני לא בטוח אם הוא מתאים לרשות החדשנות, פשוט תתקשרו או תכתבו, המייל שלי הופיע בהזמנה לכנס וחר תהיה פה גם בהמשך. זהו, אז זה מה שרציתי להגיד. עכשיו, רשות החדשנות באופן כללי תומכת במיזמים בכל התחומים, ואנחנו לא מחליטים מראש איזה תחום הוא עדף, אבל בשנים האחרונות אנחנו מקדמים בצורה מסוימת תחום שהוא תחום חדש, קראנו לו ביוקונברג'נס, הוא תחום בעצם, תחום טכנולוגי נקרא לזה, שמשלב ביולוגיה והנדסה. זה יכול להיות שילוב של ביולוגיה עם בינה מלאכותית, עם AI, זה יכול להיות שילוב עם ננו חומרים, זה יכול להיות הכנסת ביולוגיה במכשור רפואי. הרבה מאוד טכנולוגיות חדשות שהתבגרו והתבשלו בשנים האחרונות, וקראנו לזה ביוקונברג'נס בתור שם שיהיה לנו איך לקרוא לזה, אבל מה שאנחנו רואים בעולם, וזה לא רק רשות החדשנות כמובן, זה תנועה שאנחנו רואים בעולם, הביוקונברג'נס, השילוב הזה של ביולוגיה לתוך הטכנולוגיות אחרות, הולך לשבש או לעשות disruption להרבה מאוד תחומים. לפי הדוח שמקנזי פרסמו בשנה שעברה, חצי מהאפליקציות בתחומי רפואה, הם צופים שיהיו ביוקונברג'נס, שיהיו, ישלבו ביולוגיה והנדסה. וכנ"ל בתחומים של מזון, אנחנו רואים היום מי שעוקב אחרי המזון החדש וחלבון אלטרנטיבי, יש הרבה מאוד סטארט-אפים בתחום הזה גם בישראל, גם ביוקונברג'נס, שילוב, אותו שילוב של ביולוגיה, של הבנה ביולוגית, עם יכולת הנדסית, עם יכולת לעשות גמלון מהיר וכך הלאה. גם בתחום חקלאות אנחנו רואים שיבוש ביולוגי, גם בתחום אנרגיה, אז התחום ביוקונברג'נס הוא, זה בעצם טכנולוגיה קצת כמו AI, זה איזושהי מהפכה טכנולוגית שהולכת לשנות עולם, וברפואה כאמור זה הולך לשנות בצורה דרמטית. אנחנו כבר היום רואים, אנחנו תומכים, השנה נתמוך בערך 200 מיליון שקל בתחום ביוקונברג'נס מתוך תקציב הרשות, ושוב זה לא בגלל שהחלטנו לשים כסף על ביוקונברג'נס, זה בגלל שהפרויקטים שמגיעים בתחום הזה הם פרויקטים הכי חדשניים, הכי פורצי דרך, עם סיכון גבוה, אבל גם עם פוטנציאל מאוד גבוה. ולכן אנחנו לא מתעדפים, אבל אם מגיעים פרויקטים בתחום הזה, באופן טבעי הם יותר פורצי דרך. ולכן אני פה להזמין, אנחנו מקדמים את הנושא ביוקונברג'נס, גם עם הגופים הנהדרים שיזמו את הכנס הזה, גם עם ג'וינט וגם עם כמובן 8400, ואנחנו מאוד נשמח, עשינו כנס ביוקונברג'נס בנצרת לפני חודשיים שלושה, אנחנו מאוד נשמח לעזור לכל אחד מכם שיש לו רעיון, בין אם אתם באים מהצד של רפואה, בין אם אתם באים מהצד של מחקר, ובין אם אתם פשוט באים קיבל לכם איזשהו רעיון, איך אפשר לשלב את התחומים האלה. אני אזכיר כמה שמות, יש את פרופסור חוסם חייג בטכניון, שגם כמובן מקבל תמיכה מרשות החדשנות בהרבה מהמחקרים שלו, וגם בלא מעט חברות שהוא הקים, שבדיוק משלב את הדברים האלה. יש את פרופסור חיג'אזי מהדסה, שיש לו שתי חברות סטארט-אפ בחממת NGT בנצרת, ויש לו מעט חוקרים ורופאים שפונים אלינו. אני רוצה לשים, אין לי הרבה זמן, אז אני ממהרת להגיד דברים, וחשוב לי לא לפספס. אני רוצה להגיד כמה דברים ספציפיים. אנחנו שמענו לפני חודשיים, כשהיינו בנצרת, שיש הרבה אנשים עם רעיונות נהדרים,
אבל הם קצת לא יודעים לאן ללכת. ובעבר היה מרכז תעסוקה בנצרת, שכרגע יש שאלה מה יקרה איתו הלאה, היה אקסלרטור שהסתיים. אני מבטיחה לכם שמתחילת שנה הבאה יקומו גופים נוספים, אבל עד שזה הולך לקרות, יש את רשות החדשנות, אנחנו לשירותכם. ואני לא אומרת את זה סתם, בבקשה, תפנו גם עם שאלות מאוד פשוטות. המקום הראשון שאני מזמינה את היזמים החדשים לפנות אליו, זה תוכנית תנופה. בתוכנית תנופה אנחנו כאמור נותנים 200,000 שקל, או אם זה פרויקט ביוקונברג'נס 400,000 שקל, זה לא מסובך לגשת, לא צריך להקים חברה, אפשר להמשיך לעבוד במקום שאתם עובדים, ועדיין לגשת לתנופה ולקבל מימון. המימון הזה יכול לשמש לרשום פטנט, הוא יכול לשמש להוכחת התכנות, הוא יכול לשמש לבניית דגם, הוא יכול לשמש למחקר. זה פתוח לגמרי, זה מימון שנועד לעזור למישהו לקחת סיכון. ואם בסוף של שנה או של שנתיים או כמה זמן שזה ייקח, תחליטו שבעצם לא בא לכם להיות יזמים, או תחליטו שהרעיון לא מספיק טוב, זה לגמרי בסדר, זה לא הלוואה, זה מענק, לא תצטרכו להחזיר את זה, זה לגמרי בסדר. התוכנית הזאת נועדה בשביל לתת לכל אחד הזדמנות לנסות להקים מיזם טכנולוגי. ולכן אנחנו לא רואים הרבה נציגים מחברה ערבית בתוכנית הזאת, אולי זה נראה שזה מעט כסף, אולי זה נראה שזה מסובך בשלב ראשון, אני חושבת שזה לא מעט כסף, אנחנו מקבלים כ-500 פניות בשנה על התוכנית הזאת, ואני מאוד מזמינה אתכם לנסות, ושוב, תתקשרו, אנחנו נעשה אופיס אורס כזה, שאלות ותשובות על התוכניות של הרשות בערבית, אני מקווה שבמהלך נובמבר, תעקבו אחרי פרסומים, גם כמובן נפרסם את זה במדיה הערבית, אבל עד אז פשוט תרימו טלפון או תכתבו אימייל, ואנחנו פה בשביל לקדם את היזמות הערבית, ובטח בהלסקר, כי אין ספק שבתחומים שאנחנו מדברים עליהם בכנס הזה, החברה הערבית היא יותר משכילה ויותר נוכחת מחברה יהודית. זאת אומרת, יש יותר רופאים בפרופורציה, יש יותר אחים, יש יותר אנשים שעובדים בתחומים של רפואה בבתי חולים ויותר חוקרים. פשוט תבואו. תודה רבה. אניה, תודה רבה. אין ספק שהרשות לחדשנות היא דלת להמון יזמים וצעירים שאפתניים מהחברה הערבית. שלום לכולם. כמו שציינו קודם, תחום הביוקונברג'נס שמשלב בעצם ביולוגיה והנדסה הוא תחום אסטרטגי עבור רשות החדשנות, והיא רואה בו אחד ממנועי הצמיחה החשובים של הכלכלה הישראלית. וגם אנחנו רואים את הפוטנציאל הגדול בקרב החברה הערבית. יש הרבה רופאים, חוקרים והרבה צעירים וצעירות שלמדו מדעי החיים ויכולים להשתלב בהצלחה בתחום הזה, אם זה בחברות סטארט-אפ בתחום הרפואה, ואם זה בחברות הייטק שעוסקות בתחום. אפשרות נוספת ומבורכת זה גם יזמות, הם יכולים להוביל סטארט-אפים ולהקים חברות בתחום הזה, רופאים שיש להם רעיון או פתרון לבעיה, פתרון טכנולוגי, הכוונה לבעיה רפואית, יכולים להקים חברה ולקבל אפילו מענקים מרשות החדשנות עבור הקמת חברת סטארט-אפ בתחום הזה. אז הפוטנציאל אדיר, ואנחנו מאמינים שזה גם עתיד עבור החברה הערבית. אני רוצה לנצל את הבמה ולדבר על מסלולי תמיכה פוטנציאליים עבור יזמים מתחילים. מסלול תנופה שמיועד ליזמים בתחילת הדרך, המעוניינים לגבש ולקדם רעיון טכנולוגי חדשני באמצעות מענק. המענק יכול לשמש אותם ל-POC, יכול לשמש אותם לספקים שעוזרים בבניית האב טיפוס עבור רישום פטנט,
היזמים לא חייבים לעזוב מקום העבודה שלהם, הם יכולים להמשיך לעבוד ולקבל משכורת ולעבוד על, על המיזם. הם יכולים לקבל עד 200 אלף בשנתיים, ובתחום ביוקונברז'נס יכולים לקבל 400 אלף בשנתיים. כל 12 חודשים 200 אלף, ושמסיימים את כל המשימות הטכנולוגיות, יכולים לבקש עוד 200 אלף, בסך הכל 400 אלף שקל למיזם בתחום הביוקונברז'נס, ו-200 אלף שקל לשאר התחומים. המסלול הזה הוא מסלול שיזמים מהאוכלוסייה הכללית מנצלים, ויזמים ערבים ויזמות ערביות פחות ניגשים אליו, ולכן חשוב לציין אותו ולזכור שזה ממש חשוב כצעד ראשוני, תמיכה ראשונית, וזה מאוד פופולרי בקרב יזמים מתחילים, וזה אמור להיות אותו דבר אצל יזמים ערבים. אז אני מזמינה את היזמים והיזמות הצעירים שיש להם רעיון להיכנס לאתר הרשות ולבדוק את מסלול תנופה. מסלול נוסף שהוא רלוונטי עבור יזמים ויזמות מהחברה הערבית הוא מסלול קרן המו"פ. מסלול עבור חברות שהן בשלב יותר מתקדם, שלב של מסחור המוצר. ושם יזמים מהחברה הערבית יכולים לקבל תנאי מימון מועדפים. בשנה הראשונה 2.5 מיליון שקל במימון של 75%, ובשנה השנייה עד 5 מיליון שקל במימון של 70%. המסלול הזה מאפשר גיוס כסף בקלות יותר, כי המימון המשלים הוא פחות מהמימון המשלים של האוכלוסייה הכללית, שבדרך כלל זה 50%, ופה אנחנו מדברים על 75% ו-70%. אבל צריך לזכור שגם התחרות פה מאוד גבוהה, והיזמים חייבים להיות מצוינים ועם מיזמים בטכנולוגיה מתקדמת וחדשנית, עם סיכונים ואתגרים טכנולוגיים. ויש לא מעט יזמים ערבים ויזמות שקיבלו במסגרת המסלול הזה תמיכה והצליחו עם המיזמים שלהם. ראינו היום נורמי, ואפילו דוקטור מחמוד קייל קיבל עבור החברה שלו מימון מרשות החדשנות. אני מזמינה אתכם, יזמים ויזמות, פשוט להיכנס לאתר שלנו ולבדוק את ההתאמה שלכם ואת המיזם שלכם למסלולי התמיכה של רשות החדשנות, ומאחלת לכולכם הצלחה. תודה רבה. משרד הבריאות הוא גם שותף בהזדמנות זו בכנס זה, ואני שמח להזמין את גברת איילת גרינבאום אריזון, סמנכלית בחירה לתכנון אסטרטגי וכלכלי במשרד הבריאות. בוקר טוב לכולם. אז באמת, קודם כל אני רוצה ככה להודות לכל השותפים שלי, עם הרבה מאוד פרצופים מוכרים בקהל, כי באמת אנחנו עובדים עם הרבה מכם. אנחנו במשרד הבריאות עוסקים בתקופה ארוכה בעולם של צמצום פערים בכלל ובנושא צמצום הפערים הדיגיטליים בפרט, וכפי שחסן ציין, בתקציב הקרוב צפויה לעבור תוכנית בריאות בחברה הערבית בהיקף של כ-650 מיליון שקלים. מבחינתנו מדובר בהזדמנות יוצא דופן לעשות שיפור משמעותי בבריאות בחברה הערבית, בצמצם פערים, לשים דגש על הפריפריה גם, ואנחנו גם נתמקד בנושאים ספציפיים שזיהינו שיש בהם בעיה באמת משמעותית, כמו הסכרת והשמנה, שנות חיים ראשונות, עישון ומחלות ריאה. התוכנית שלנו רחבה וכוללת שותפים מזירות שונות, כגון הרשויות המקומיות, מערכת החינוך, וכמובן שנשמח לשלב בה גם כלים טכנולוגיים ודיגיטליים שיסייעו לנו בקפיצת המדרגה המשמעותית שאנחנו צריכים, ופה אני באמת מזמינה גם אתכם להיות שותפים שלנו ביישום התוכנית. בשנתיים האחרונות ביצענו במשרד בשיתוף עם חוקרים שונים מספר מחקרים שסייעו לנו ללמוד על האוריינות הדיגיטלית בקרב החברה הערבית, ולמדנו שהחברה הערבית משתמשת הרבה מאוד בכלים דיגיטליים, לדוגמה בכל מה שקשור לרשתות חברתיות,
אך הרבה פחות בשירותים דיגיטליים של מערכת הבריאות, כמו לדוגמה קופות החולים. למדנו גם שפיתוח של אפליקציות וטכנולוגיות עבור החברה הערבית על ידי אנשים מתוך החברה הערבית, הרבה יותר אפקטיבי ומתאים לצרכים שלכם ושל החברה הערבית, מביצוע התאמות לאפליקציות קיימות שמיועדות או נכתבו מראש לאוכלוסיות אחרות. לשמחתנו הרבה, לחברה הערבית יש ייצוג משמעותי בעולם התעסוקה במוסדות הבריאות ובמקצועות רבים ומגוונים, אך קיים תת ייצוג משמעותי בעולמות של חדשנות וטכנולוגית רפואית, ונשמח מאוד לקדם פעולות שישלבו אקדמיים ערבים בתחומי ההלסטק, כאמצעי דחיפה למיצוי הפוטנציאל האדיר שקיים בהון האנושי שלכם. בכנס היום אנחנו רוצים ללמוד מכם, ומבקשים שתעזרו לנו לקבל תמונה ברורה על האתגרים שאתם פוגשים, שאתם מנסים לחדור לעולמות הטכנולוגיים, לעולמות החדשנות ובריאות, ומה הפתרונות לאתגרים האלה, ומה החסמים שאנחנו צריכים להסתיר, כדי לאפשר לכם להיות הרבה יותר משמעותיים בעולמות האלה. אני רוצה להודות לצוות 8400, צוות המדהים שלהם, לחסן ולמשרד לשוויון חברתי, לרני ולכל הצוותים שלקחו חלק בארגון הכנס החשוב. אני מאחלת לכולנו כנס מרתק ומלמד, שיוביל לשינויים משמעותיים. תודה רבה. איילת, תודה רבה. אני רק אציין שאיילת היא גם חברה ברשת הבריאות 8400. אז אני שמח להזמין את דוקטור מחמוד קייל, שאני אציין, הוא גם 8400, והוא הגיע מארצות הברית במיוחד לאירוע שלנו. בוקר טוב, שלום לכולם. אחת החלקות החשובות, זה גם אחת הדרכים גם להסתכל על זה, זה מי מעורב בתחום הזה. ומבחינתנו אנחנו בפאנל הזה ננסה להדגיש שני סטייקהולדרס חשובים מאוד, שזה היזמים והמשקיעים, דרך הסיפורים האישיים של כל אחד ודרך הסיפורים של הארגונים שהם מייצגים, אנחנו ננסה לתת טעימה באמת של מה זה להיות יזם, בין אם כאלה שבאים מתחום הרפואה, בין אם כאלה שבאים מתחום יותר מדעי החיים, או באים מתחום הפיננסים ותחומים אחרים. אז אני אספנו פה לדעתי קבוצה מאוד מכובדת של יזמים ומשקיעים, ואנשים שמעורבים בתהליך הזה מכמה זוויות. ולכן אני אזמין את כולם, אחרי שאנחנו מזמינים אותם אנחנו נדבר כל אחד על באמת מה הוא עושה. טוב, אז בוקר טוב ושלום לכולם, ננסה להיות יעילים בזמן, אז אני אתחיל עם עזיז. שלום לכולם, אז אני אתחיל אולי בסיפור האישי ומשם נדע איך בכלל שילבתי את הרקע הטכנולוגי שלי במיזם בתחום של ה-Digital Health, וכמובן הסיפור של מיינדליפט השתלב. אז הסיפור שלי בכלל מתחיל בגיל 16, שבגיל 16 קרו שני דברים. התחלתי את התואר הראשון במדעי המחשב, ובאותו זמן גם התחלתי ככה לשאול שאלות לגבי הפרעות קשב וריכוז. והסיבה למה שאלתי את השאלות האלה, כי אבא הוא נוירולוג שמתמחה בהפרעות קשב וריכוז, והוא היה גם זה שהבחן את שני האחים שלי עם הפרעות קשב. הוא גם נתן להם את הטיפול התרופתי. אז כמובן, שאלות מתחילות לעלות, במיוחד כשראינו למשל שהיה לנו אצלנו עץ בחצר, ומתחת לעץ הזה היו גדלו הרבה תרופות של ריטלין, כי האח שלי זרק אותם כל פעם שהוא הלך הוא כאילו עשה שהוא בולע את התרופה, ואז הוא זורק את זה מתחת לעץ. בכל מקרה, זה העלה הרבה שאלות, ואז אז כל הזמן בעצם שעשיתי את התואר, הדבר הזה היה במחשבות שלי. כשסיימתי את התואר, כמובן הלכתי ועבדתי בחברת הייטק, ואחר כך הבנתי שאפשר, הלכתי לכמה כנסים, והבנתי שהיום יש טיפולים אלטרנטיביים להפרעות קשב וריכוז, שהם לא תרופתיים. לא שיש לי משהו נגד התרופה, אבל אנשים מחפשים דברים שהם חוץ מתרופות שבאות עם הרבה תופעות לוואי.
ואז הבנו שאחד הטיפולים האלה מסתמך על מה שנקרא EEG, או קריאות פעילות מוחית, והבעיה ב-EEG זה שזה לא משהו שהוא נגיש. זאת אומרת, צריך ללכת לקליניקה, לשים את האלקטרודות על הראש, ומשם בעצם לעשות את האימון בקליניקה, וזה עולה הרבה כסף, וזה גם דורש הרבה מאמץ. ואז בעצם נחשפתי לעובדה שזה היה לפני כמה שנים, לפני 7 שנים בערך, שאפשר בעצם לקחת את ה-EEG ולעשות את זה משהו שאפשר להשתמש בו מהבית, ומשם בכלל כל המיזם של מיינדפט התחיל, שבנינו מוצר שיכול למדוד את הפעילות המוחית ולשפר את הפעולת המוחית מהבית, וכך לקחת את השיטה הטיפולית הזאת למשהו שאפשר לעשות אותו מהבית. היום החברה נמצאת במאות קליניקות בארצות הברית, עובדים עם עשרות אלפי פציינטים, יותר מ-600 מטפלים על המערכת, ובעצם אנחנו מציעים פתרון יותר גדול, שהוא Digital Mental Health. זאת אומרת, זה ככה הסיפור התחיל בהפרעות קשב, אבל עכשיו היום החברה מציעה שירותים של Mental Health, גם כולל חרדה, גם כולל הפרעות קשב, משתמשים בטיפול פסיכולוגי ביחד עם טיפול ב-EEG. זה על החברה, וזה בגלל זה הרקע שלי הוא לא רפואי, אבל איכשהו נכנסתי לה. תודה רבה. הדיל, את דווקא מגיעה מתחום המדעים, ואת מובילה עשייה מאוד חדשנית ומעניינת, חדשנית תרתי משמע, ומעניינת בחברת קנשור. אז ספרי לנו קצת על מה את עושה שם, מה החברה עושה ומה התפקיד שלך שם. אז ככה, בקנשור אני סמנכ"לית מו"פ. קנשור זה חברה של קנאביס רפואי, כך שזה באמת חדשני תרתי משמע. הרקע שלי הוא דוקטורט בנוירוביולוגיה מהאוניברסיטה העברית ופוסט-דוק באוניברסיטת חיפה. הפאשן שלי הוא בעצם לפתור בעיות ואתגרים, איך מפרקים את זה. ולכן אני חושבת שאני גם נמצאת היום בקנאביס הרפואי, עד כמה שזה שנוי במחלוקת. קנשור היא חברה סופר מעניינת, כי היא בעצם מסתכלת על הקנאביס מהמקום של פוטנציאל ואיכות, היא מסתכלת עליו מההיבט הרפואי, פחות מההיבט ה-recreational, פחות מהשימוש לכיף, יותר מהשימושים הרפואיים. כסמנכ"לית מו"פ אני מסתכלת על התחום הזה כתחום שאפשר באמת לפתח אותו לאורך ציר של זמן. בהתחלה זה מוצרים שיכולים לפגוש את השוק יחסית מהר, כי אתה בעצם מחבר חומרים פעילים שיש להם אפיון מסוים עם מה שידוע היום בעולם הפרמצפטיקה, וזה חיבור שכיום לא קיים. בעצם יש שני מוצרים מאושרי FDA ואמה, שניתנים עדיין בדרכים מאוד מאוד פשטניות. אחד הוא תרסיס לחלל הפה, השני הוא מוצר בבליעה. כשהפוטנציאל של קנאביס, לפחות לפי הספרות המדעית, הוא לפתור הרבה הרבה בעיות, אם נוכל להנגיש אותו בדליברי סיסטמס הנכונים. וזה מה שאנחנו עושים בקנשור בשלב הראשון, לפתח את אותם דליברי סיסטמס שיכולים לקחת את התחום המאוד מאוד בתלוי הזה מצמח, שהוא ספק תרופה, ספק סם, לשלב הבא של איך משתמשים בזה לטיפולים. יפה, מאוד מאוד מעניין. נורה, מגזין גלובס בחר בך כאחת מ-50 אנשים המשפיעות בישראל בשנת 2021. אז כבוד גדול וברכות. ספרי לנו על העשייה שלכם ועל ההישגים שלכם בחברת נורמי, חברה שאת מובילה יחד עם כמה שותפים. כן, אז בנורמי נתחיל ככה. בנורמי אני מנכ"לית שותפה וגם מנהלת פיתוח, כי יש לי רקע טכנולוגי עם תואר שני בטכניון בתחום של הנדסת רקמות, והטייטל החביב עליי זה מייסדת כמובן שותפה. הקמתי את החברה לפני כ7 שנים ביחד עם השותף שלי, דוקטור אמיר בחר, שבא מתחום של מדעי המוח, במטרה לפתח תחליף לרקמת קרום המוח, תחליף סינתטי שמובסס על ננוסיבים ואטמים חכמים, פטנט שאנחנו פיתחנו בעצמנו, על מנת פשוט לשפר את אחוז ההחלמה של חולים אחרי ניתוחים, ופשוט לשחזר את הפונקציונליות של הרקמה הזאת אחרי ניתוחים. בעצם היום נורמי נמצאת בשלב יחסית מתקדם של ניסוי קליני. הוקמנו ב-2014, ועד עכשיו הצלחנו להוביל את החברה לשלב שבו אנחנו אוטוטו מסיימים את הניסוי הקליני, כך ש...
בתוך משהו כמו שנה מעכשיו נוכל לקבל את האישורי שיווק, גם בארצות הברית וגם באירופה, שזה כמובן אבן דרך מאוד משמעותית לחברה. כמובן שלאורך כל הדרך החברה נתמכה על ידי צוות מאוד חזק וגם על ידי שותפים מאוד חזקים. אנחנו התחלנו בחממת NGT בנצרת, גם נתמכנו על ידי מבחינה כספית וגם מבחינה עסקית, אישית ומכל מיני אספקטים. החברה עברה כמה סבבי גיוס מוצלחים כמובן, שמטרתם בסופו של דבר הייתה לקדם את החברה לשלב שבו אנחנו נמצאים, וכרגע אנחנו יש לנו מספיק פאנס כדי שנוכל להגיע לשלבים האחרונים שבהם נוכל לעשות השקה לפחות התחלתית של המוצרים שלנו בתחומי היעד. תודה רבה, ואנחנו מגיעים לרופא שבקבוצה, דוקטור מחמוד קנאני, שלום רב. שלום לכולם. ונשמח אם תשתף אותנו בדיוק מה והעשייה שלך, מה אתה מנסה לקדם ומה החשיבות של זה, ושתף אותנו על המעבר הזה בין מרפואה לתחום הזה. כמי שחווה את זה, אני יודע שזה לא מעבר קל. אוקיי, אז התחלתי כרופא, עבדתי כ-12 שנה בערך כרופא, אחר כך החלטתי יום אחד לעזוב, לקום, להתחיל סטארט-אפ. לצערי, אחרי שרשמנו פטנט לא צלח, אז משם עברתי, אמרתי, אני אעזור לרופאים אחרים לקדם את הרעיונות שלהם וגם אפתח בסטארט-אפים חדשים. מה שקרה שיש הרבה רופאים שפנו אליי והתחלתי לעזור להם באופן וולונטרי לחלוטין. אין שום תוכניות שמיועדות לחברה הערבית, איך שארז אמר, הולכים למי שיודע. אז אני הייתי זה שיודע והתחלתי לעזור לאנשים. אני היום ראש האגף ליזמות במו"פ במשולש ומנסה בכל כוחי לעזור ליזמים אחרים להתחיל את הסטארט-אפים שלהם. אני משקיע באחד היום וגם יש לי סטארט-אפ חדש, אני מתחיל עכשיו, התחלתי בעצם וזהו. תודה רבה. מרשנר, אתה מגיע מחממה שלדעתי עשתה דברים מאוד מאוד יפים בשנים האחרונות, מיינדאפ, שיושבת פה באזור בחיפה. אתה גם מדען ברקע שלך, יש לך ניסיון די עשיר בחממה וחברות, אז ספר לנו על החשיבות של החממות באופן כללי, בהתפתחות של החברות בתחום הזה. ועל הרפואה הדיגיטלית בכלל, ואיך אתם מסתכלים על זה. כן, אז קודם כל, שמח להיות פה. אני אומנם היום בצד של המשקיעים, אבל עד לפני שנתיים הייתי בצד של היזמים והמפתחים, אז אני מרגיש שאני מכיר טוב את שני העולמות. אחרי הדוקטורט שלי הייתי מייסד שותף בחברה שהקמנו בתחום רפואת השינה. אחר כך הייתי מדען ראשי בחברה בשם אליסנס שעסקה בניטור וייטל סיינס בחולים ובתי חולים. ובשנתיים האחרונות באמת הצטרפתי למיינדאפ. מיינדאפ היא חממה דיגיטלית, חלק מהתוכנית של רשות החדשנות, כפי שאניה הזכירה, על הרצף שבין מסלולי המימון השונים, זאת אומרת אם יש את תנופה שאניה דיברה עליה הרבה, וכשלב שני יש את החממות, ובהמשך יש גם חברות מתחילות ומסלולי מימון נוספים של הרשות, וכמובן משקיעים פרטיים. מיינדאפ היא התאגדות בעצם של ארבעה שותפים, IBM, מטרוניק, בלאקאוט, כן, IBM, מטרוניק, ויטנגו ובית חולים רמב״ם. כל אחד מהשותפים האלה בעצם, וזה חלק מהיתרונות של תוכנית החממות, הוא יכול לתרום ולהביא משהו למיזמים מתחילים וליזמים חדשים. אם זה עזרה מהמשאבים שיש לאותן חברות ובדרך כלל לא זמינים ליזמים מתחילים, אז זה יכול להיות עזרה בלהגיע למומחים ב-AI, ב-IBM, זה יכול להיות עזרה בלהגיע לאנשים שמומחים בפיתוח מוצר במטרוניק,
זה יכול להיות עזרה בעולמות הפייננס מפיטנגו, וגם אנחנו כצוות בתוך החממה מאוד מכוונים את היזמים החדשים להיות מאוד מפוקסים, להגיע למיילסטונים שהם ברי מימון, שאפשר משם להתקדם הלאה ולגייס כספים בשוק החופשי ולא רק מהרשות. אנחנו נגיע לנקודה הזו בהמשך, תודה רבה. ואנחנו מגיעים למר ניזאר משעל. ניזאר, אתה מגיע מארגון שלדעתי הוא סופר סופר חשוב, וארגון שהיה חלוץ בכל הנושא של העשייה בתחום בחברה. אתה מגיע מחממה הטכנולוגית NGT בנצרת. אז ספר לנו על המוסד המאוד חשוב הזה, והתפקיד שלך שם, ומה, איפה אתם נמצאים היום, ומה התוכניות שלכם לעתיד. טוב, תודה שהזמנתם אותי קודם כל. אני רוצה להתחיל בזה שאני חבר של אחת מה-50 נשים המשפעות ביותר ב-2021 של נורה, שהיא, הייתי אומר, אפילו גדלה אצלנו, והיא התוצר המוצלח מהעבודה שעשינו והתחלנו בה, כמו שאמרת, ב-2002, שחממות זה היה ענף די מוזר, במיוחד אפילו בחברה הערבית, שזה כמובן התקשר לחממות ירקות ופירות, אז היה קשה, היה קשה מאוד אפילו, קפצנו למים העמוקים בלי לדעת באמת על מה מדובר. אני שמח להגיד שהיום פתחנו קרן שנייה, קרן המשך, שנקראת NGT Healthcare 2. היא קרן שהיא ממשיכה את קרן הראשונה NGT שהוקמה ב-2013. אני שותף מנהל, אחד המייסדים, מנהל כספים של הקרן. אנחנו משקיעים בחברות מחקר ופיתוח בתחום הרפואי. אנחנו דוגלים בשיתופי פעולה בכל הרבדים, אם זה מרובד המשקיעים, אנחנו עושים עבודה ועדיין עשינו ועושים עבודה להביא משקיעים מהחברה הערבית שהשתתפו כחלק מאותם השקעות הון סיכון, דבר שקשה מאוד, אבל אני רואה שעכשיו יש התעוררות וניצנים של התפתחות בכיוון הזה. אנחנו כמובן עושים מאמץ אקטיבי להביא יזמים מהחברה הערבית. גם פה יש הצלחות, אבל זה עדיין קשה, קשה מאוד להביא יזמים. מתוך ה-23 חברות שהקמנו, רק 5 הם פרי של יזמים מהחברה הערבית. זה לא מספיק, ואנחנו עדיין עושים עבודה די קשה כדי לשכנע את הרופאים, את החוקרים, את היזמים, שהם בעצם יזמים, כי זה מתחיל, האתגר הוא אתגר מחשבתי, תודעתי. רופא, חוקר, ביולוג, כימאי, אני חושב שהוא עסוק יותר, או באקדמיה, עסוק יותר באקדמיה ובחיי היומיום, והוא לא מבין שאפשר גם להיות יזם, הוא לא, שוב, משהו שצריך באופן תרבותי ומחשבתי לעבוד עליו. אנחנו גם, אני גאה להגיד שלצד אתגרים במציאת יזמים מהחברה הערבית, 30% מהעובדים בחממה הם עובדים מהחברה הערבית, אנחנו יושבים פה בנצרת, אנחנו 18% מהעובדים הם נשים, שזה נתון שהוא, לא יודע, עשרות מונים יותר גדול מהסטטיסטיקה בארץ. אנחנו עובדים קשה, אבל עדיין יש עבודה עבודה קשה יותר לפנינו. אנחנו נגיע לעניין של האתגרים בהמשך. רוצים, פתחנו בצד יותר אופטימי, אז, ואנחנו מגיעים לתוד, ואין לדעתי יותר טוב מלסכם את הסבב הזה עם ראייה יותר גלובלית מצד של משקיע שקרן באמת, אתה מגיע מקרן ענקית שהוקמה לאחרונה, קרן מאוד ייחודית אמון, ונשמח לשמוע ממך גם על הקרן וגם על המגמות הגלובליות היום בתחום. טוב, תודה, וקודם כל רציתי להגיד שאני מתרגש לקחת חלק מהפאנל המכובד הזאת. אז שמי תוד, כמו שאתם שומעים מהמבטא שלי, לא גדלתי פה, אני נולדתי וגדלתי בקנדה, אז קנדתי מהמקור. עליתי לארץ לפני כ-7 שנים. אבא שלי היה רוקח, אז גדלתי בתחום, ותמיד ידעתי שאני רוצה לעבוד בתחום, ואחרי שסיימתי את התואר השני שלי בארצות הברית, אז הלכתי לעבוד בוול סטריט לא מעט שנים בגולדמן סאקס בניו יורק ובמורגן סטנלי בניו יורק בתור אקוויטי אנליסט. אז התחלתי להבין איך השוק עובד,
ואז חזרתי לקנדה וניהלתי family office שמקור ההון שלהם מהתחום הג'נריקס. אז הבנתי מה זה להיות משקיע פרטי. ואז ב-12 שנים האחרונים, אז אני עובד כמשקיע בתחום, ועכשיו אני שותף כללי ומוביל את ה-growth stage fund של אמון. אמון זה אחד מהקרנות הכי גדולות עכשיו בארץ בתחום של ה-health tech. אנחנו משקיעים גם פה בארץ וגם בארצות הברית וגם באירופה. יש לנו בעצם שתי קרנות. אחד זה קרן early stage. אפשר לעלות את המצגת. אז בעצם יש לנו שתי קרנות, יש לנו קרן אחת שנקראת Velocity, ממש משקיע בקרנות, בחברות מאוד early stage, כאילו sponsored research ו-seed stage financing, קרן של 114 מיליון דולר. יש, אני אהפוך לאנגלית, בגלל שאנחנו קרן גלובלית והמצגת באנגלית, אז אני אדבר באנגלית. So we have two funds, the early stage fund, which I talked about. We're deploying that fund right now. We have our growth stage fund, which is our large fund. It's a global fund, so we're investing in Israel and across the US and in Europe. We're now raising our second fund, which will be of similar size. We're a large platform. We have 60 people who work in our office, scientists, doctors, people who come from Wall Street, like myself, lawyers, entrepreneurs. We want to get people from the Arab sector into our fund, and so we run internship programs, and I would love to see people apply into our fund to take those types of positions. And I just want to make a few observations and then I'll stop. So everybody knows about cyber. Cyber's a big part of the Israeli economy, but cyber's a $250 billion market. Healthcare is 40 to 50 times that size. It's a $10 trillion market. So imagine the macroeconomic impact if we can turn Israel into not just a cyber leader, but also a health tech leader. It's going to have massive impact on the Israeli economy. when industries disrupt, it's usually Israel that's taking a prominent role in that disruption. So you think about finance to fintech, the automotive industry to transport tech, the agricultural industry to ag tech. You start to get Israeli companies that are doing very, very disruptive things, and we're starting now to see that also in the health tech sector. And I would say that Israel's got some very unique healthcare assets, right? 95% of the population has a digital health record. That's unheard of in other countries around the world. And those records go back 20 years and they're fully integrated. That doesn't exist in other countries. And so it's a massive repository of something that's very valuable. The talent and the leadership that comes out of the IDF is incredible, and it helps to drive a lot of innovation here. We've got a high quality community healthcare system that's integrated, so that's very important. And we've got world-class academic and research centers. And so I would just finish up by saying one thing. We tend to think about Israel as being an export-oriented economy where everything is exported and we're looking towards the US or big markets in Europe or China. I would assert that we should be also doing something a little bit different, which is to be an import, right? We should become the world's lab because of our community healthcare system, like we've done with coronavirus and everything that has succeeded there. So let's think about bringing technologies from other parts of the world and piloting and testing them here in Israel. It will create massive value for the ecosystem. Thank you very much. טוב, אז עכשיו אנחנו חוזרים אליך, עזיז, האתגרים העיקריים הוא האתגר הכי גדול שלכם, גם כיזמים בתחום, אבל בעיקר כיזמים ערבים פה בארץ. אז לפני שאני עונה על השאלה, רק חשוב לי אולי פשוט להדגיש שוב פעם שדוד אמר שיש להם תוכנית מתמחים, אז כל מי ששומע אותנו עכשיו בזום ורוצה להיכנס לתחום הזה, תזכרו, הם רוצים להכניס אנשים מהחברה הערבית, זאת אומרת, הזדמנות מטורפת. לגבי השאלה,
אז קודם כל יש, כמובן יש את החסמים ואת הקשיים כיזם בכלל בתחום ה-Digital Health, תחום הבריאות הדיגיטלית. דרך אגב, זה כל מה שארז הזכיר גם בהרצאה מקודם, זאת אומרת להחליט מה אתה, אתה medical device, אתה digital health, להחליט איך אתה בכלל מתמודד, מי הלקוח שלך. זה דברים שאנחנו נאלצנו להתמודד איתם הרבה, ואנחנו עדיין מתמודדים עם הקשיים האלה. זאת אומרת, אם יש לך פתרון שאנשים יכולים לקבל ממנו תועלת, אתה הולך ואתה נותן את זה קודם כל לקליניקות, אתה הולך ומשיק את זה כמשהו שהוא ישירות לצרכן הביתי. זה שאלות שבמקומות אחרים אולי יותר קל לענות עליהן. אז בכלל יש כמובן את האספקטים האלה, שהם די common, משותפים לכל היזמים בתחום של הבריאות הדיגיטלית. כיזם ערבי, אני חושב גם פה יש דברים שהם קצת obvious, יש דברים שהם די ברורים. זה כמובן כיזם ערבי שזה הסטארט-אפ הראשון שלו, והוא גם התחלתי אותו בגיל ממש צעיר, זה כאילו זה שלושה מכות בפעם אחת, כי אין את הנטוורק, ולא רק שאין את הנטוורק, גם אין כאילו, אני הבאתי ידע מסוים שלאו דווקא עזר לי בתחום הרפואי, אז זה הקשה עליי, אבל זה לא קשור ליהודי ערבי, זה בכלל, זה קשור אליי. לא משנה, אבל מה שאני מנסה להגיד, גם כשיזם ערבי מתחיל, מקים סטארט-אפ בתחום הזה, לא רק בתחום של ה-Digital Health, עצם העובדה שאנחנו לא חשופים ברמה מספיק טובה להצלחות שקורות בתל אביב, אז קצת קשה יותר לגייס את הטלנטים, למשל, שעובדים באינטל, במייקרוסופט של העולם, ולהביא אותם לעבוד איתך, או כשותף, או כעובד, ואז זה יוצר פול מאוד קטן של מי יכול בעצם לעבוד איתי, בשלב כל כך מוקדם. אז זה בטח חסם, ולדעתי, ככל שאנשים יותר ייחשפו להצלחות האלה בעולם הסטארט-אפים, מחוץ לתל אביב, יהיה יותר קל בעצם לשכנע אותם לצאת מהמקומות הגדולים האלה וללכת בעצם לאתגר את עצמם באדוונצ'רס חדשים. זה לדעתי מה שאני רואה, ואני בטוח ששאר החבר'ה פה גם יגידו דברים אחרים. דיל, אז את גם יזמית ערבייה וגם אישה, שזה עוזר בהרבה מאוד אספקטים, אבל גם מציף לא מעט אתגרים באספקטים אחרים. אז נשמח באמת לשמוע גם על אתגרים, וגם אולי גם באמת הוא נגע בנקודה שהיא לקראת הסוף של גיוס עובדים. אז די גיוס של עובדים וכספים זה שני אתגרים מאוד עיקריים, אז נשמח לשמוע על הניסיון שלך בתחום. טוב, אני אתייחס קודם לאתגרים של התחום, אז במקרה של קנאביס רפואי זה באמת רגולציה, מימון, קהל יעד, איך אתה באמת גורם לאנשים להאמין שאתה עושה משהו שהוא מעבר לבאבל, מעבר לבועה. לגבי אישה וערבייה, אני עוד לא נתקלתי ביתרונות של זה, בינתיים זה רק האתגרים. אז סורי, לא רציתי. לא, אז אני רציתי להחמיא, זה היתרונות של להיות אישה. זה היתרונות... גם בזה עוד לא נתקלתי, אבל אוקיי. טוב. בסך הכל אני חושבת שה... אומרים שנשים הן יותר חכמות, נשים הן יותר דדיקטד. נכון, אז הן גם מקבלות יותר מעמסה, כי הן יכולות להתמודד. אז אני אומרת ככה, האתגרים גם כאישה, גם כערבייה, מכל הכיוונים, אני חושבת שיש פה כמה נושאים שצריך לגעת בהם. תשתיות ומרחק גיאוגרפי ממקום עבודה, עיין ערך, אני ילידת נצרת, גרה באום אל-פחם, עובדת באשדוד, כי אחרת איפה אני אמצא עבודה. נטוורקינג, הרבה נטוורקינג, בסך הכל אני חושבת שאנחנו, אני פה מתחברת למה שעזיז אמר. אנחנו לא באמת מחוברים, אנחנו לא באמת יודעים, דברים מגיעים אלינו בדיליי מאוד מאוד רציני, עד שכבר כולם מיצו, אנחנו מתחילים לשמוע על זה, כך שזה ככה מתפספס. אנחנו גם לא מחוברים, אנחנו לא בוגרי יחידות צבא, יחידות עילית בצבא, אז אנחנו אוטומטית מחוץ למשחק.
ואני חושבת שיוזמות כמו 8400, שככה מנסים לעשות דברים שהם אקרוס סיילוס ואקרוס חברות ומגזרים, זה, זה, זה יוזמות מבורכות, כי בסופו של דבר הן מפגישות אותך עם האנשים שנכון לך לדבר איתם ונכון לך להתחבר איתם. כנשים, אני חושבת שהאתגר הגדול שלנו הוא באמת הבלנס הזה של עבודה ומשפחה, כי אנחנו נשפטות לחומרה. נשים עובדות ונשים משכילות בסופו של יום נשפטות לחומרה באספקט המשפחתי. אתה צריך להצטיין בהכל ועוד אקסטרה כדי להצדיק את המיקום שלך. תודה רבה. נורה. כן, אז אני גם אני לגמרי מתחברת עם מה שעזיז והדיל אמרו. לדעתי האתגר העיקרי זה באמת הקשרים, למרות שאני כביכול לא מגדירה את עצמי כחברה של יזם ערבי, כי יש לי גם שותף יהודי, למרות שבמובן הזה של קשרים יכול להיות שהוא גם נחשב ליזם ערבי, כי הוא לא באמת בוגר של נגיד 8200 או כל מיני יחידות מובחרות בצבא. וחוץ מזה גם הייתה לנו את התמיכה של החממה, שהם גם אנשים מאוד מקושרים, ובאמת על ידיהם אפשר להיות מחובר יחסית, בוא נגיד ככה בקלות, לאנשי הליבה של האקוסיסטם פה בארץ, שזה לגמרי יתרון. מה שלדעתי גם מאפיין יזם ערבי, שהוא בדרך כלל יזם ערבי בא מרקע טכנולוגי, שבדרך כלל גם חסר לו את הרקע שקשור לביזנס, את כל ה, את מה שקשור, את הרקע שקשור גם לפיננסי, ולפעמים אנחנו מתקשים להודות שחסר לנו את התכונות האלה, ושאנחנו צריכים מישהו שיתמוך בנו ברבדים האלה, ולכן זה קצת אתגר באמת למצוא את התמיכה הזאת שתיתן לך את ההשלמה של מה שחסר לך. ואני לגמרי, שוב פעם, לגמרי גם מתחברת עם מה שהדיל אמרה, שלהיות גם אישה זה לא דבר קל, למרות שאני גם יכולה קצת להסתכל על זה, על זה בצורה חיובית, בצד חיובי, כי יש לנו איזשהו ככה קונספט, בוא נגיד ככה, בחברה הערבית, להסתכל לאישה במשפחה כאילו שהיא לא אמורה להיות המועיל המרכזי, אוקיי? שכל הכובד של להביא את ההכנסה וזה זה על, על הגבר. אז מה שאני, אני כמובן לא בעד, כן? אבל מה שאפשר לעשות זה פשוט לנצל את הדבר הזה וללכת להיות יזמת, כי כביכול יזמת את יותר בתקופה של אי ודאות, יכול להיות שבאיזשהו שלב את בלי מזכורת או כל מיני דברים כאלה, אז בואי תנצלי את הקונספט הזה שיש לנו בחברה כדי באמת להיות יזמת ולפרוץ לתחומים חדשים. תודה רבה. מחמוד, אני מכיר אותך לא מעט שנים, אני יודע שזו השאלה שאתה מנסה לפתור במוצמן, זה האתגרים ואיך אנחנו מתגברים על האתגרים של היזמים הערבים בתחום הרפואה הדיגיטלית. אכן, נכון. אני חושב שמלבד כמה פרויקטים מוצלחים בחברה הערבית, אנחנו לא יכולים לקרוא לזה הייטק, או לא יכולים להגיד שאנחנו כבר מחוברים. אני ממש מתחבר עם מה שנאמר לפני, אבל אני רוצה להגיד שמרבית הרופאים שאני פיתחתי איתם דיונים לגבי סטארט-אפים, הם לא מודעים לתהליך הראשוני. מה עושים עם רעיון? משלב הרעיון ועד שמגיעים לגבש צוות, ומרביתם לא יודעים מה זה, מה זה הנדסת מוצר, מה זה תוכנית עסקית, מה זה, מרביתם לא יודעים כלום על התהליך הראשוני. עד שמגיעים להקמת חברה שמתחילה לגייס כספים, זה השלב שפה מרבית הרעיונות המקסימים של רופאים בעיקר, שאני מכיר, נופלים שם. אז אני רוצה להגיד שצריך בכל הכוח להכשיר רופאים, להביא קבוצות של רופאים, להסביר להם על תהליך, ו לבנות תוכניות מותאמות. אי אפשר להשתמש בכלים הקיימים היום ליזמים בחברה היהודית ולתת אותם איך שהם ליזמים בחברה הערבית. צריך להתאים אותם, צריך ללמד אותם, לתמוך בהם, לתת להם גם מנטורים. צריך להתחיל, אפשר לעשות השוואה קטנה מאוד. יותר מ-70 אקסלרטורים בחברה היהודית, 0 בחברה הערבית. יותר מ-18 חממות בחברה היהודית, 1 בנצרת, NGT. כאילו כל מי שמנצרת ודרום אין לו כתובת.
אז זה אחד הדברים שאני באמת רוצה שאיך שאני אמרה, יש 200 מיליון שקלים ויש תנופה, מתוך תנופה, מתוך 500 מענקים בשנה שעברה, 6 הלכו לערבים. אז זה נתונים שצריך לעבוד קשה מאוד על מנת לשנות אותם. אי אפשר לעבור לסדר היום ולהגיד שאנחנו רוצים לתמוך בהייטק בחברה הערבית מבלי להבין את השטח. וצריך באמת לבנות תוכניות לפי השטח ולא לפי מי שיושב למעלה וסתם, לדעתי, סתם okay. בינתיים מחלקים את הגזל. אני אגב, אני אגיד פה לפני שאנחנו עוברים לצד תים, אני מסכים איתך מאוד, אחד, אבל זה לא רק לתחום שלנו. לקחת כלים שעובדים בחברה היהודית ולעשות להם שינויים כדי שזה יתאימו לחברה הערבית, זה קונספט לא נכון, צריך לבנות משהו מההתחלה לחברה הערבית. אנחנו, לדעתי זה עלינו גם לנסות לקדם את זה. והדבר השני, החוסר הניסיון והפרספקטיבה העסקית של יזמים ערבים, זה לא רק בתחום הרפואה הדיגיטלית, אני גם פוגש הרבה מאוד מהנדסים ומתכנתים שעובדים בתפקידי מו"פ בכירים בגוגל ובאמזון ובכאלה. יש להם רעיונות, אבל באמת חוסר הניסיון העסקי זה משהו שהוא כללי, וכמובן בתחום הרפואי הוא עוד יותר, כי באמת אנחנו יותר רחוקים מתחום מהגישה העסקית במפות ובקליניקות ובבתי החולים שלנו. אני מסכים מאוד. טוב, אנחנו עוברים... כן. כמי ש... ופה אנחנו נקבל סטטיבה באמת מעשירה גם, כי אתה עבדת גם עם יזמים ערבים במסגרת החממה וגם עם יהודים. מה האתגרים שאתה רואה ומה הדברים הייחודיים של יזם שבא מהחברה הערבית ואיך אתה מסתכל על זה כמשקיע או כמי שהתפקיד שלו זה באמת ללוות ולהצמיח את החברות האלה, איך אתה רואה את ההבדל הזה ומה ניתן לעשות כדי באמת לשפר אותו? כן, אז אני רוצה דווקא להתחיל, קודם כל אני כמובן מתחבר לכל הדברים שנאמרו פה על ידי קודמיי, אני רוצה דווקא להתחיל מנקודה שהיא נקודת מוצא שבה יש דווקא אולי בחברה הערבית יתרון. והרבה יזמים מגיעים אלינו ואנחנו רואים את זה בדיל פלואו, הם מכירים טכנולוגיה מסוימת ומחפשים משהו שהטכנולוגיה יכולה לפתור, ובדרך כלל זה לא הכיוון המומלץ, או בדרך כלל צריך למצוא את הבעיה ולהתאהב בבעיה ולחפש לה את הפתרון הטכנולוגי, זה הדרך המומלצת והנכונה יותר ובדרך כלל מובילה ליותר הצלחות. ובמיוחד בתחום הרפואי, בגלל הייצוג הרב שיש לחברה הערבית בעולמות האלה, אני חושב שלפחות כנקודת פתיחה זה איזשהו יתרון שצריך לדעת למנף אותו ואולי הוא עוד לא ממונף, אבל זה בהחלט יתרון שהם נמצאים בשטח, מכירים את הבעיה ועכשיו צריך לחפש את הפתרון. הבסיס של היזמות זה לא אתגרים ולהפוך אותם להזדמנות. ופה יש איזושהי נקודת פתיחה טובה. כמובן שכל הנושאים האלה של נטוורקינג, יש יתרונות בחברה, מודעות ונטוורקינג, יש יתרונות לחבר'ה בחברה היהודית. אני חושב שכל הנושא של פיתוח עסקי והמודעות לצד העסקי, כי רוב היזמים מגיעים או מהעולם הטכנולוגי או מהעולם הקליני, אז פה יש חוסר מודעות לכולם יש חוסר מודעות. נכון שיש יותר סיכוי ליזם בחברה היהודית להיפגש עם איזשהו יזם, חבר מהצבא או חבר משם, ולהכיר את המסלולים השונים ואת האפשרויות השונות, ובהחלט כנס כמו היום ופעילויות מהסוג הזה בהחלט יכולות לקדם את הנושא הזה.
זה גם מה שאנחנו רואים את עצמנו בחממה, כחלק מהתפקיד שלנו, זה בעצם לתת את אותו עולם נטוורקינג ליזמים, להכיר להם, אם זה קבלני משנה, אם זה לעזור להם להביא אנשים טובים למיזם, אם זה לכוון אותם בעולמות העסקיים, אז זה מה שאנחנו עושים בחממה, וזה ממש מה שאנחנו רואים את התפקיד שלנו. תודה רבה. נזר, אני רוצה את ההתייחסות שלך גם כמו דוקטור שינר, אבל לדעתי אצלך יש עוד עובד אחד שקיים אצל כל השאר, וזה בתור משקיע, אתה לא משקיע את הכסף שלך רק, אתה גם מגייס כספים ממשקיעים גדולים. אז אתה צריך גם את הבעיה הזו של לגייס לקרן שלך, לגייס כספים. אז מעבר להתייחסות באמת לאתגרים מול היזם הערבית, תספר לנו קצת על אתגרים למשקיע בחברה הערבית. אוקיי, אני אתייחס שוב בהתחלה לאתגרים כמובן, חבריי פה ציינו את רובם. אני אתן עוד מספר נקודות רק ברמת הכותרת. כמובן הכל מתחיל בחינוך, אז כל הכסף עכשיו, כל המסלולים לוקחים בחשבון שיזם מגיע והוא צריך תמיכה. אנחנו צריכים גם ללכת רגע אחורה בחינוך של יזמות כבר מהגיל הצעיר, אז זה נקודה אחת שחשוב לייעד חלק מהתקציב גם לנושא הזה של החינוך. נקודה שנייה, אני חוזר גם לנושא המחשבתי, אבל אני מחדד קצת, אנחנו צריכים להראות ליזמים, לרופאים, לחוקרים, או לגרום להם לצאת מאזור הנוחות. החברה הערבית אולי מתאפיינת בזה שהיא פחות אוהבת לקחת סיכונים, ואפשר להבין את זה, רופא או איש אקדמיה שעבד מאוד קשה להגיע למקום שהוא נמצא בו, לא מהר מאוד לזנוח את זה וילך להקים סטארט-אפ. חשוב גם להסביר לאוכלוסייה הזאת שאפשר להיות יזם גם מבלי לעזוב את מקום העבודה. הוא יכול לקחת את הרעיון שלו ולתת למישהו אחר לפתח אותו, יחד עם כמובן עם ליווי שלו ומעורבות שלו. אז זה אתגר שהוא גם צריך להביא את הבשורה הזאת, נקרא לזה, לרופאים וליזמים הפוטנציאליים. אתגר נוסף שהוא לא פחות חשוב מהטכנולוגיה והמחקר המדעי, זה כמובן הצוות. דיברו פה על נטוורקינג, אני בתור משקיע או NGT בתור משקיע רואה יותר יזמים מהחברה הערבית שמגיעים לבד לפגישות, יזמים מהחברה היהודית באים צוות, בא איש טכנולוגי, בא איש הנדסי, בא איש פיתוח עסקי ורופא מלווה, אצל היזם הערבי אני חושב שיש פחות תחושה של שיתוף ופחות בניית צוות כבר מההתחלה. אני אציין שהצוות אפילו יותר חשוב מהטכנולוגיה, כי הטכנולוגיה לאורך הדרך, אנחנו כולנו מכירים את זה, משתנה, יש הרבה מאוד שינויי כיוון, אפליקציות נוספות שאפשר להוסיף, ואם יש לך צוות תומך ושעובד ביחד ויש שם סינרגיה ביניהם, אז הם יכולים כמובן לפתח ולהתקדם במקומות אחרים. נושא אחרון לשלב האתגרים, חשוב גם לא רק לגייס את הכסף, ויש לנו כמובן מחסור בכסף לשני האוכלוסיות, גם לערבית וגם ליהודית, אבל חשוב במיוחד לאוכלוסייה הערבית לגייס כסף חכם, כסף עם ערך מוסף. לקחת כסף, שוב פעם, יש איזושהי אופנה כרגע, לקחת כסף מקרוב משפחה, ללכת למנף את זה דרך מסלולים של רשות החדשנות, ומה שקורה לצערי בשנים האחרונות, שהיזם נתקע אחרי שנה, שנתיים, הוא נמצא מול שוקת שבורה, ואז הוא מתחיל לעשות חישוב מסלול מחדש, שזה מאוחר מדי. אני אצא ליזם, כאילו, לא פחות חשוב מהכסף, שוב, להתחבר עם שותף, שיש לו גם את הערך המוסף, להביא את אותם הנטוורקינג, למלא את אותם חוסרים שהם בילד אין בתוך החברה הערבית. יש כמובן מספר גופים, אנחנו זה גוף שדוגל על, דוגל על דגלו, כאילו, חורט על דגלו, סליחה, לתמוך ולתת את המעטפת הזאת, יש גם את תקווין שנמצא פה, ועוד כמה ארגונים שעושים עבודה, זה חשוב מאוד להתחבר לארגונים כאלה. מבחינת הקרן, אז אנחנו, כמו שאמרתי, התחלנו בקרן חדשה שהתחילה לפעול באוגוסט השנה, יש לנו מספר משקיעים מובילים, ואנחנו עושים עכשיו דגש לשים משקיעים גם מהחברה הערבית לתוך הקרן. אנחנו אפילו הגמשנו את התנאים, את הסכום המינימלי להשקעה לאנשים מהחברה הערבית, כדי לאפשר ולגרום להם להיות חשופים יותר לתוך העולם הזה. זה לא רק מעניין של הכסף והתשואה, אבל שמשקיע שם את הכסף, אז המשפחה שלו יודעת על זה, הבנים שלו יודעים על זה, קרובי המשפחה מעורבים,
אם יש סיפור הצלחה, אז כמובן הוא יכול טוב מאוד להעביר את המסר גם הלאה. אני גאה להגיד שהצלחנו בקרן הנוכחית להביא מספר משקיעים מהחברה הערבית. אחת מהם אפילו יושבת פה, רים יונס, שהייתה, הם היו חלוצים, היא ובעלה, בכל העולם של הסטארט-אפים. אני חושב שזה החברת הטכנולוגית הראשונה שקמה בחברה הערבית, ואני ממש מצדיע לעבודה שהם עשו, והצלחנו לרתום גם אותם למעמד שלנו. ואני קורא לכל היזמים, משקיעים, גם אנחנו פתוחים, כמו שאניה הציעה, אנחנו יושבים בנצרת, לכל מיזם, רופא, חוקר, פוטנציאלי שיש לו שאלה, אנחנו כמובן נשמח לקבל אותו אצלנו. טוב, תודה רבה. אני רק, אתה הזכרת את תירים ואימד ואת ואומגה, לדעתי באמת כשמדברים על תחום הרפואה הדיגיטלית בחברה הערבית בארץ, זה רול מודל לכולנו. אנחנו מפה באמת מצדיעים גם להם, יש להם תפקיד בתמיכה בהרבה מאוד חברות. ואנחנו עוברים עכשיו לתוד. ממך, תוד, אנחנו צריכים את הפרספקטיבה באמת של המשקיע, הקלאסי נקרא לזה. איך אתה מסתכל על חברות שאתה רוצה להשקיע בהן? שומעים אותנו פה לא מעט רופאים שאני יודע שיש להם, לחלק גדול מהם יש רעיונות. כשאתה רוצה לבחון השקעה, מה אתה מחפש? טוב, אז on the left side is what startups think that VCs care about. And so when we walk into meetings, the entrepreneurs always talk about the size of the market, how big the market is. It's a $10 billion market. We need to get 1% of it and we'll all be rich. Then they like to focus on the valuation of the company. Then they talk a little bit about the science, and then at the end of the presentation they talk about the management. And on the right side is how I think about it. The valuation is important, but it's not the most important thing. It's something we get to much later. The market is important, but that's not really what's most important. It's about market access, how you get to the market, not what the size of the market is. The science is very important. We want to see very clear separation from placebo, or we want to see very clear evidence that you're doing something disruptive on the scientific front. But the most important thing is the management. And so what that leads me to is, I guess, a list of what I would call do's and don'ts, and I'll just talk about seven of them. Okay, and so the first thing is I hate getting a 50-slide presentation. I don't want to see a 50-slide, and it's usually with all these weird charts and graphs and typos. Send a very clear, much shorter presentation, very professionally done. That's what we need to see. We see people putting their clinical data on slide number 17. If you've got good clinical data, put it on slide 2 or 3. That's what we want to see. Don't hide it somewhere in the back, because it's making me wonder, is the clinical data good or not? Don't use shortcuts in your preclinical work, because it's going to come back to haunt you. Mm-hmm. Okay? Spend the money that you need to spend to do it right. Don't take shortcuts, because it's just going to make your time to market much longer. A lot of people just focus on the size of the market, on the technology. I care much more about how you're going to get to the market. Tell me something about the regulatory or the reimbursement, how you're going to get paid for it. So I would just say that the last and most important thing is that it's not a zero-sum game. And what I mean by that is when you're entering into a relationship with a VC, you're not selling your business. You're not getting out. You're just starting your journey. So you have to think about how you're going to partner, how you're going to cooperate with people. And so don't look at the discussion as being win, I win, you lose, I get a higher valuation, yours is going to be higher for you. Think about it as how you're going to partner with the VC for the next 5-10 years. Thank you very much. Now, עכשיו לסבב האחרון של השאלות, ממש במשפט קצר, שני משפטים, שכל אחד ואחת יספרו לנו על לקח חשוב
וטיפ קטן למי ששומע אותנו וחושב באמת להיכנס לתחום הזה. זה החלק שהכי חיכיתי לו, כי זה כבר לא מדבר על האתגרים ושם אותנו בדאון, זה... עכשיו אפשר לדבר על פרקטיקה. לדעתי, הדבר הכי פרקטי זה ככה. לא לפחד להיכנס לסטארט-אפים בתל אביב, להיכנס כעובד זה בסדר, להיכנס ללמוד כמו מה שארז אמר, לומדים הרבה במיוחד בסטארט-אפ של 40-50 איש, אפשר ללמוד דברים מטורפים, ונכון, יש סיכון, אבל זה בסדר. תפטרו אתכם, או החברה תסגר, תמצאו עבודה אחרת, זה בסדר. זה חשוב. דבר שני, אם אתה יזם ואתה רוצה להיכנס לתחום, את. יש אקסלרטורים, הרבה. גם אנחנו, הכניסה שלנו לתחום, כשהקמתי את החברה, הייתי בן 21, לא ידעתי כלום. אז נכנסתי לאקסלרטור בארצות הברית, ושם למדתי הרבה. ומאז הדברים הופכים להיות יותר קלים. אז אני מאוד ממליץ לחפש מה שנקרא אקסלרטורים, אם אתה בתחילת הדרך, את או אתה, וצריכים עזרה, לא מבינים באמת את העניין העסקי, מאוד מאוד מומלץ. זה שני הטיפים שהייתי נותן. ואם אתה לא יזם ואתה רוצה להתעניין בתחום הזה, אז יש הרבה חברות סטארט-אפ במרכז הארץ או מחוץ למרכז הארץ שמחפשים רופאים, אנשים שבאים בתחום הבריאות, לא לפחד להיכנס ולהסתכל על מה הם מחפשים, ואם מישהו רוצה באמת קשרים לחברות האלה, אני מוכן. תודה רבה. הדיל. דוקטור הדיל, סליחה, אני רק אפריע לכם 30 שניות. רק לפני למשתתפים בזום, אזכיר לכם שאתם יכולים להעלות את השאלות שלכם וההתייחסות שלכם בצ'אט, וכמובן מזכיר שוב שאחרי הפאנל השני יהיה לנו שולחנות דיון. שם זה יהיה הזמן גם להצטרף לאחד מהשולחנות ולהעלות שאלות נוספות. סליחה, ואני מחזיר לדוקטור הדיל. תודה. אוקיי. אני חושבת שהלקח העיקרי, השיעור העיקרי, אני חושבת שזה לא לפחד להיכשל. אנחנו חברה ששונאת להיכשל, לא יודעת להיכשל, אנחנו חייבים להיות מוצלחים במכה הראשונה, וזה בסדר להיכשל, כי בסופו של יום מכל דבר כזה לומדים, חברה נסגרת, אתה לומד, אתה לא מקבל מימון, אתה לומד, מישהו מבקר את המדע שאתה עושה, אתה גם לומד, ומכל זה אתה רק יכול להשתפר. וטיפ זה נטוורקינג, נטוורקינג ועוד פעם נטוורקינג, ולא לחפש לעשות נטוורקינג עם השכנים ועם האנשים שהם בדיוק בדיוק דומים לך או רק מהתחום שלך, אלא לחפש בדיוק את האנשים שהם דווקא מאוד רחוקים מהעשייה שלך, שיכולים להביא לך ערך מוסף בתחומים שאתה פחות מכיר. מצוין, תודה. ובעיניי הטיפ הכי חשוב ליזם בתחילת דרכו זה פשוט לשתף את הרעיון שלו עם כמה שיותר אנשים. יש כאלה שפשוט חוששים שיגניבו להם את הרעיון, אבל לשתף ולקבל פידבקים זה נותן לך בהרבה יותר ערך מוסף מאשר הסיכון שבסופו של דבר יגניבו לך את הרעיון. אתה בסופו של דבר צריך להאמין שאתה זה היחיד שמאמין ברעיון שלך ויכול להוביל אותו קדימה ולממש אותו באמת. ודבר שני, זה כבר מההתחלה לרתום מסביבך צוות חזק ואפילו צ'אמפיונס גם באספקט המדעי וגם באספקט העסקי, שיכולים לחבר אותך לאנשים המתאימים ויכולים ביחד איתך לקדם את החברה לשלב הבא. טוב, אז אני אגיד את זה ככה, לא לפחד להיכנס לעולם היזמות, אבל קודם כל צריך לפנות לאנשים שיודעים. במקרה יש לנו את דוקטור מחמוד קיאל, שמרבית היזמים או מכירים אותו גם בתחום הרפואה וגם מה-NSF. NSF, another startup forum. כן, ויש לנו את הקווין, פאדי עושה עבודה מדהימה, מקסימה, תמיד הוא זמין לשאלות. יש לנו את ה-NGT, זה מה שאני יכול להגיד, או תפנו אלינו, יש שני מובים אגב, מוב בגליל, בשפרעם, מוב בגליל ומוב במשולש, אפשר גם לפנות, לשאול שאלות, אנחנו נענה בשמחה. ותודה ל-8400 ותודה לג'וינט על הכנס הזה, תודה רבה. תודה רבה לך, מצטרפים לתודות. חוץ מ-NGT יש גם את מיינדאפ. כן. חיפה לא רחוקה. אולי בגלל שאני מגיע מהצד הטכנולוגי במקור, אז אני חושב שאחד הטעויות שאנחנו רואים הכי הרבה אצל יזמים וחברות מתחילות, זה שהם לא שואפים להגיע מספיק מהר לשטח. הרבה פעמים המקור של המיזם הוא מאנשים טכנולוגיים או מאנשי קליניקה, והם רוצים להגיע לאיזושהי שלמות או לאיזושהי בשלות של המוצר
שהיא לא בהכרח ה-MVP, לא בהכרח הדבר שחייבים בשטח. הירידה עם מוצר ראשון לשטח, גם אם הוא לא מושלם, היא מאוד מבגרת את החברה, מאוד מקדמת את הטכנולוגיה, וגם מאוד עוזרת לשלב הבא של הגיוס. אז אני חושב שזה הטיפ שלי, לשאוף, להגדיר את המינימום ולהגיע עם זה קודם כל לשטח. תודה רבה, נזהר. לא השארתם לי הרבה נושאים לדבר אליהם, אז כל הנושאים שפחות יותר עלו על ידי החבר הצוות. שוב, צוות, נטוורקינג, יזמים שאני אתן עוד טיפ ליזמים שמציגים את המצג שלהם ממש בקצרה. שוב, הם צריכים להגיע יותר עם צוות ויותר עבודה על הפיתוח של הפיתוח העסקי, ולא רק מיקרוסקופ במעבדה ומחקר אקדמי וניסויים בפריקליני ואינוויטרו ואינוויטרו. חלקם, גם בפגישות שאני רואה, הם נשאלים שאלות קשות על ידי הקרנות או על ידי הצוות הבודק, והם נוטים לשלוף תשובות שהן פחות מבוססות. אז זה לא בושה להגיד, אני לא יודע, אני אבדוק, אני אחזור אליכם עם נתונים יותר מבוססים. גם זה משהו שהם צריכים להבין, שלא כל המידע נמצא אצלהם, ולא, במיוחד גם לא בשלב ההתחלתי, והם צריכים להיות גם פתוחים וגם להגיד דברים שהם לא יודעים או לא מבוססים מספיק בשלב ההתחלתי. תודה רבה. דבר אחרון שאני אגיד זה, היזמים עושים את העבודה הקשה פה בתחום שלנו, אז כל הכבוד להם. ואני אסיים ולהגיד ש... אל תפחדו להיכשל, יש השחקן הכי מפורסם בהוקי, אני קנדי, הוא תמיד אומר, you miss 100% of the shots that you don't take. ואני חושב שזה לקח לכולנו. אל תפחדו להיכשל ולנסות. טוב, תודה רבה לכם. אני רק, לפני שאנחנו מסיימים, אני אוסיף רק פה משפט קטן על הזדמנויות שאני קצת מכיר אותם מלפני, עכשיו זה נהיה יותר קל, וזה כל הנושא של העולם הערבי. אנחנו כיזמים בחברה הערבית, יש לנו יתרון עצום, במיוחד היום, בלי שום קשר לפוליטיקה, יש לנו היום הזדמנות באמת להיות מעורבים בשוק ענק שצומח, שיש בו הרבה מאוד משאבים וכסף, ואין בו את הידע שיש לנו ספציפית בתחום הזה, אז אני חושב שיש שם הזדמנות גדולה שהולכת ומתפתחת גם לנו, לאנשים ששמעו אותנו. אז אני מזמין את כולם לעשות, אני מוכן לעזור כל מי שרוצה באמת להשתלב בשוק הזה. אני מאוד מודה לכולם, מודה למארגנים ולמשתתפים, זה לא מובן מאליו לעשות את הדרך הבוקר לנצרת ולהשתתף בדברים האלה. תודה רבה לכם ובהצלחה לכולכם. אני אתן לדוקטור עבד גם להציג את עצמו בהרצאה שהוא הכין, ומתכבדים שאתה שותף איתנו. אני חושב בחברה שלנו עדיין לרופא מעמד מאוד מאוד מכובד, אבל לא רק בחברה שלנו, גם בשאר החברות. הרופא הוא, מסתכלים עליו כמנהיג, שואלים אותי אם אני מעשן, אז שאני אומר לא, אז קודם מופתעים, ואחר כך אומרים נחשוב אם להפסיק לעשן. ולכן עדיין מאמינים בנו, ולמנהיגות יש, לרופאים יש חלק מאוד מאוד חשוב בלהנהיג את החברה. סיפרתי לכם על To Influence, ולכן אני רציתי להשפיע על כמה שיותר אנשים, ולכן אני, הייתה לי הזכות, למשל, גם בתור, ככה הסתכלתי על זה, כמנהיגות, להקים 4 יחידות אונקולוגיות בצפון, 2 בנצרת ו2 בחיפה. ואני חושב, היום אני, אחרי, אני חושב, פרופסור בשארה זוכר שהגעתי לנצרת ב-2007, הייתי עוד ילד, ו... היום בכל גאווה 90% מהחולים האונקולוגיים של נצרת מטופלים בתוך נצרת, בתוך העיר נצרת. ואחד הבייביז שהצלחנו להקים זה מה שנקרא תוכנית לאונקולוגיה בקהילה, שזה המקום היחידי שחולה אונקולוגי עם כל המורכבות שלו, הוא לא צריך ללכת לבית חולים, הוא מקבל את הכל מאלף עד תו בתוך הקהילה, הוא לא צריך ללכת לבית חולים, מקבל את הכל, כימותרפיה, אימונותרפיה, טיפולים ביולוגיים, כל מה שאתם שומעים, ולכן זה באמת, זה חלק ממה שאנחנו יכולים כרופאים לעשות ואיך להשפיע.
וכמובן התחום שאנחנו מדברים עליו היום זה כל הנושא של הכניסה לתחום הביוטכנולוגיה. אחד היתרונות שלנו כרופאים זה שאנחנו מלווים את מהלך המחלה מהשלב של האבחון, שלב של הטיפול ואפילו בשלבים הסופיים, ולכן יש לנו הזדמנות באמת לדעת מקרוב, לראות מקרוב מהם האתגרים, מהם הבעיות שנוצרות במהלך הזה, וברגע שיש לך שאלה אתה יכול לפתח אותה ולהתקדם הלאה. וכמובן אנחנו לא היחידים, אני אסיים בשלוש דקות. דרך אגב, אני חושב שזה בסוף אני אגיד, אלמנט הזמן זה האלמנט הכי חשוב ככה, זה משאב מאוד חשוב ולכן צריך לכבד אותו. אז אנחנו לא היחידים, אז באמת כ-20% במקומות המפורסמים בעולם, 100 רופאים הולכים לתחום של הביוטכנולוגיה. אתם יכולים להסתכל, זו רשימה לאן הולכים, יש ביוטכנולוגיה, יש community and arts, consulting, medical devices, IT, כל התחומים האלה שהם פתוחים למעשה, ואנחנו יכולים כרופאים באמת להיכנס ולתת את האינפוט שלנו. ואני מגיע לשקף האחרון, שזה סוג של תובנות, insights. אז כפי שאמרתי, אז יש לנו לרופאים, ואני פונה באמת בזום ולמי שבטח מלווים אותנו הרבה רופאים ומסתכלים, יש לנו הזדמנות מאוד טובה, יש לנו ככה להיות יצירתיים. אנחנו אלה שמלווים את כל מהלך האבחון והטיפול של החולים, ולכן בעיות, אנחנו מכירים את הבעיות מקרוב, מעלים את השאלות, ואנחנו נוכל אחר כך באמת להציע כל מיני פתרונות יצירתיים. לא לפחד לחשוב, תמיד לימדו אותנו לחשוב עמוק עמוק, אני חושב שאם חושבים רוחבי זה יותר טוב, אבל לא רק רוחבי, רוחבי ועמוק, וכך אתה יכול לחסה טווח יותר רחב של, של בעיות. קראתי לזה ערבוב של דורות תמיד מלמד, אני מסתכל על עזיז, אני חושב, אנחנו נפגשנו ב-8400, נפגשנו, ישבנו כמה פעמים, אני חושב שזה סוג של החלאה, אני קורא לזה בשפה המדעית, הוא מביא דברים חדשים, אני מביא דברים חדשים, וגם ממשיך ללמוד מאנשים כמו פרופסור בשארה מהניסיון, ולכן הערבוב הזה של הדורות תמיד מביא תוצרים חיוניים. החלפת ניסיון עם אחרים עמיתים מדיסציפלינות אחרות, אני חושב שזה הוזכר בפאנל מקודם, בין אם זה עמיתים מהארץ, מהעולם, לא לפחד להתערבב, לא לפחד להגיד דברים, לפעמים דברים שהם לא שגרתיים שאתה אומר כאן, אז יכולים להתפרש ולהתפס במקום אחר כמשהו, כמודל חדש, ולכן באמת להגיד את מה שיש לך ולעשות את האקסצ'יינג' הזה. וזה סוג של דרך אמונה בחיים. פעם לימדו אותי תמיד תסתכל ישר, ישר זה הדרך הכי קצרה כאילו להגיע למטרה, אבל תוך כדי אם אתה מסתכל רק ישר אתה יכול לפספס הרבה הרבה הזדמנויות והרבה דברים, ולכן אני תמיד אוהב להסתכל קצת הצידה. אם אתה מזיז באיזה זווית של 10 מעלות אפילו, אתה מרחיב את הטווח שלך, ולכן אתה יכול לחסות הרבה הרבה הזדמנויות ולא לפספס הזדמנויות, שההזדמנויות והפתרון לפעמים הוא באמת טיפה על יד הקו הישר. תודה רבה לכם. חינוך, תעסוקה ויזמות. אז אנחנו שמחים ומתכבדים להזמין את גברת רים יונס להוביל את הפאנל הבא. אז נדבר היום על איך מנהלים ואנשי צוות מגדירים את המונח חדשנות בתחום הבריאות, ואיך ארגוני הבריאות ממציאים רעיונות חדשים, וכיצד הם מקבלים את אותן החלטות חדשניות, ואיך מנהלי שירות הבריאות והמטפלים מגלגלים את השינויים החדשים בתוך הארגונים לטובת החולים והמטופלים שלהם. אבל גם לא נשכח שהחדשנות היא, יש בתוכה גם הרבה סיכונים. סיכונים כמו מתקפת סייבר, מה ששמענו בשבוע שעבר על המתקפה בבית חולים הלל בחדרה ועוד בתי חולים. יכול להיות שחלק מהצוותים שלנו בתוך ארגוני הבריאות הם יישארו מאחור, הם לא יתקדמו לכיוון החדשנות בגלל שאין להם את היכולת הזו. ויכול להיות שזה יגדיל גם את הפער בשירותי הבריאות בין המרכז לפריפריה, או בין החברה היהודית לחברה הערבית. ואני
פשוט אני רוצה להזכיר את זה, אני בטוחה שכולנו יודעים את זה, כי שירותים דיגיטליים וכל הדברים האלה דורשים תשתיות תקשורת מאוד חזקות, וברור לנו שבחברה הערבית אין את התשתיות האלה. והשאלה אם זה כן עוד גורם שישאיר את החברה הערבית מאחור. אז אנחנו נתחיל ככה בסבב שאלות. אני רוצה להתחיל מנורית, וככה שתגדירי, כאילו, תדברי קצת עלייך, מאיזה ארגון את מגיעה, ואיך את משלבת את היזמות הטכנולוגית בארגון, במערכת הבריאות שאת עובדת בה. אז קודם כל, תודה על ההזדמנות להיות פה. שלום לכולם, אני נורית, אני ראש מערך החדשנות במכבי, שירותי בריאות. בעצם מכבי היא ארגון הבריאות השני בגודלו בישראל, עם נתח שוק של 28% מכלל האוכלוסייה. מכבי, מהיום שהיא היווסדה לפני 80 שנה, אחד הערכים המשמעותיים שהיא מובילה, זה הנושא של באמת חדשנות ומצוינות וחתירה למצוינות. מכבי הייתה ארגון בריאות הראשון שבעצם ייסד את תשתית הדאטה על ידי הטמעה של התיק הרפואי הממוחשב לפני די הרבה שנים, מה שעד היום משרת אותנו עם באמת מאגרי דאטה מאוד מאוד גדולים ומשמעותיים, שבאמת מאפשר לעשות שינויים משמעותיים ולהטמיע לא מעט חדשנות. במכבי יש שלושה גופים מקבילים שמובילים חדשנות, שבעצם לכל אחד מהם יש את הזירה שבה הוא עובד. הראשון ביניהם זה מכון המחקר של מכבי, שבעצם יש לו תשתיות הדאטה, יש לו ביובנק מאוד מאוד גדול, והוא באמת מתעסק במחקרי ביג דאטה ובהרבה מאוד שיתופי פעולה עם יזמים צעירים וחברות סטארט-אפ. יש חממה שהיא של מכבי ביחד עם שותפים נוספים, שבעצם מאפשרת ליזמים צעירים לממש את הרעיון למוצר ובעצם לקבל ליווי ותמיכה, ויש את מערך החדשנות שאני מובילה, שהוא בעצם נמצא בתוך הארגון, והוא הדרך להכניס, לאתר ולבחון ולהכניס טכנולוגיות וחדשנות לתוך הארגון, בכל האספקטים שבעצם אנחנו רואים לנכון, מאספקטים שהם אספקטים קליניים שיעזרו לנו לשפר את האופן שאנחנו נותנים את השירות הרפואי, ועד תשתיות ותהליכים תפעוליים. אני חייבת להגיד שבתקופת הקורונה אנחנו ממש הרגשנו את זה ביג טיים, כאילו אני מכבי ואני חייבת להגיד את זה. נכון, בהחלט הקורונה הייתה גורם מאיץ לחדשנות. דוקטור נאל, אתה רוצה לשתף אותנו? כן, שלום לכולם, אני גם מנצל את ההזדמנות באמת להודות למארגנים על הארגון, כזה דבר, כזה אירוע, במיוחד בנצרת, וכמובן על הזמנה שלי לקחת חלק. אני בהכשרתי רופא ילדים, רופא ריאות ילדים, מנהל בית חולים צרפתי בנצרת, וכחלק בעצם היה לי שיח כרגע בהפסקה, כחלק מהדברים שאנחנו מרגישים מחויבים לחברה, זה לחזור לחברה ולתרום. ואני מנהל בית חולים צרפתי מאז 2015, מנסים לקדם דברים שבעצם עולם שונה לצערי הרב משאר מה שקורה במדינת ישראל, אנחנו בטח נדון בזה בהמשך, אבל זה לא נותן לנו את האפשרות לשבת בחיבוק ידיים ולא לעשות כלום. העניין של שני דברים אני מסתכל עליהם, חדשנות ויזמות, וזה שני דברים שונים. אני חושב שהדבר החשוב מבחינתנו בבתי חולים, בנצרת בכלל ובצלי בבית חולים ובכלל אצל הרופאים הערבים, להתחיל לדבר את השפות האלה, להתחיל להזכיר את המילה הזאת חדשנות, להתחיל להזכיר את המילה הזאת יזמות. שוב, זה שני דברים שונים. חדשנות, כל אחד שעובד רואה שיכול לעשות דברים, וככל שהרופא יצא לעולמות אחרים, סליחה, לא רק לעולמות הרפואה,
יצא למקומות אחרים, למד דברים אחרים, אז הוא יכול לשלב ולעשות אינטגרציה למידע הזה לתוך משהו שיכול ליישם אותו במידע הרופאי שהוא עובד איתו. מה שאני בבית חולים עשיתי, וזה מאוד חשוב בעצם, אנחנו כמובן רוצים להגיע למצב שנהיה יותר קרובים לבתי חולים הממשלתיים ובתי חולים של קופות החולים, מבחינת אפילו דברים פשוטים, מבחינת תיק רפואי הכי טוב שיכול להיות ממוחשב, שאפשר כל הדברים היום לעשות אותם במקום אחד. חדשנות מבחינתי בבית חולים, שבית חולים יעבור, בית חולים בנצרת, צרפתי, שיעבור בית חולים ללא שימוש בנייר, פפרלס, שכל הדברים יהיו במקום אחד. אז זה מבחינת שימוש ויישום ידע שקיים בתוכנות. למשל, אני יכול להגיד שהכנסתי שני דברים חשובים לבית חולים שלי. זה בעצם תוכניות BI שאני משתמש בהם. כמובן זה פיתוח חלק שלנו וחלק של חברות נוספות. ואני מקווה שנוכל להתקדם עוד בעניין ה-AI, שזה מאוד חשוב לעולם הרפואה. אני יכול לדבר כאן הרבה שעות, אבל כמובן ניתן לשאר החברים להשתתף. הגעת כרופא, ולאט לאט אתה השתדרגת ליזם וללידר, כאילו ספר לנו קצת על החוויה הזו, איך השתמשת בחדשנות כדי להוביל את הדבר הזה. אוקיי, אז נעים מאוד, ותודה למארגנים על הכנס החשוב הזה בחברה הערבית, במיוחד בפריפריה, בעיר נצרת. אני חושב, למרות הגודל של העיר ולמרות ריבוי המוחות שנמצאים בתוך העיר, אנחנו עדיין נמצאים בשלב מאוד מוקדם, כאילו מבחינת חדשנות ומבחינת יזמות, ואני חושב שפה יש הזדמנות גדולה של כל מי ששומע אותנו כאן וגם בזום, להתחיל קצת לא לפחד ולהתחיל לתת את הרעיונות, אפילו הרעיון הכי טיפש יכול להיות הרעיון הכי מבריק בסופו של דבר ויכול להתפתח לסטארט-אפ. אני גם רופא ילדים במקור, והגעתי עכשיו, אני מנצרת גם במקור, וחזרתי בתור עוזר מנהל בית החולים, ותפסה אותנו הקורונה. והיה שינוי עולם, ומבחינה תפיסתית, לכל העניין של רפואה. ופתאום האנמנזה הפכה להיות אנמנזה מהטלפון, בלי שאתה יכול לדבר עם החולה מול העיניים. במקום בדיקה פיזיקלית, הפכה להיות בדיקה טכנולוגית. ומה שחשוב פה, צריך לדבר על בית חולים בתור אחד יזם, שהוא יכול להיות היזם ממכלול הרופאים שקיימים בתוך בית החולים, וצריך לקדם את העניין של החדשנות ועניין של היזמות, וגם מבחינה כספית וגם מבחינה תמיכתית לכל הרופאים שנמצאים, לכל אחד שיש רעיון, הבית חולים הוא שותף מלא מבחינת היוזמה הזאת ומנסה לקדם אותה וגם מנסה לגייס כסף ותרומות על מנת לקדם את העניין הזה. וגם בית החולים עצמו הוא הב גדול מאוד, הרבה חברות גם של תרופות וגם חברות טכנולוגיות שמציעות כל מיני מכשירים חדשניים שרוצים לנסות אותם, אז הם הבית חולים הוא הב של מטופלים, אז הם בעצם יכולים לבוא ולהשתמש, כמובן הכל מסודר לפי הנחיות משרד הבריאות ולפי כללי האתיקה, להשתמש במטופלים במידה והם רוצים להשתתף במחקרים, אז אנחנו מקצרים גם תהליכים דרך בית החולים. וזה דבר חשוב מאוד, וגם העניין של בתי החולים בנצרת, במיוחד בית חולים אנגלי, שהוא בית חולים קהילתי, שהוא יותר קרוב לאנשים. גם הרופא שמטפל בך בתוך בית החולים בבוקר, הוא גם הרופא שלך בעצם בקופה אחרי הצהריים. ואז יש יותר קשר עם המטופלים, גם יותר מעקב עם המטופלים. וגם כל העניין שבית החולים מנסה לקדם בתור בית חולים קהילתי, כל העניין של המניעה הראשונית, מניעה שניונית, מניעה שלישונית, אנחנו יודעים פה, כל העניין של מגיפת הסכרת, מגיפת ההשמנה, כל מיני מגיפות של הדיאליזה, של אי ספיקת כליות שנמצאת פה באזור הצפון בכלל, אנחנו מנסים לקדם אותה תוך כדי שימוש באפליקציות חדשות ועם יזמים צעירים שאנחנו גם רוצים להיות שותפים אליהם ולקדם אותם על מנת להחזיר את הכל לקהילה בסופו של דבר. נדבר על כאילו מה שיטוד הזכיר
בפאנל הקודם על זה שבתי החולים בתוך נצרת כמובן ובתוך ישראל יוכלו להיות ההאב של כל חברות ההייטק שיוכלו לנסות את האינוביישן שלהם. עבור לרפי, רפי אתה מגיע מהחינוך, כאילו אתה מתעסק בחינוך עכשיו, וכששאלתי אותך איזה שאלה אתה רוצה, אז זה מה שביקשת לדבר עליו, אז הנה, בבקשה. כאילו, מה הבעייתיות בחינוך הרפואי היום של הסטודנטים? כאילו, כמה אינוביישן או כמה חדשנות משולבת בתוך תוכניות הלימודים, ומה אתה עשית כדי לשנות את המצב? אוקיי, קודם כל אני מתנצל על כל הרב שלי היום, אבל בכל זאת עשיתי מאמץ. כל סמכותי. כן, תודה רבה על ההזמנה. אני משלב בתוכי בעצם את שני העולמות, עולם הרפואה הקלינית ומדעי המוח, יחד עם עולם מדעי הנתונים. יש לי עבר רחוק ביחידות טכנולוגיות, משם מגיעה הטכנולוגיה. ותמיד היה לי ויז'ן לחבר את שני העולמות הללו בדמות הרופא. בוא נגיד קצת הקדמתי את זמני, שזה התחיל ב-2007, וחיפשתי בעצם אכסניה אקדמית שבה אפשר בעצם להבשיל רעיון כזה. אז היום בתפקיד שלי אני סגן נשיא לחדשנות, מחקר ובינלאומיות ב-HIT, מכון טכנולוגי חולון. זה מוסד שהיה תחת אוניברסיטת תל אביב, מוסד אקדמי מוכר, מעניק תארים ראשונים ושניים, עם ובלי תזה, מאוד אוריינטציה מחקרית, ובעצם התחלנו עוד ב-2016 לפנטז על הרעיון הזה, ב-2018 קיבלנו רוח גבית מאוד חזקה מהתוכנית בריאות דיגיטלית, התוכנית הממשלתית, ראינו שבדיוק התוכנית האקדמית שאנחנו בונים עונה על הצרכים שכתובים שם. ועוד לפני שמדברים בכלל על חדשנות בלימודי הרפואה, אני חושב שלימודי הרפואה, עכשיו יש תנופה כבר, יש זרז וזה גם הקורונה וגם השיח, אבל לימודי הרפואה איפשהו תקועים שנות דור מאחור. הקוריקולה של בתי הספר לרפואה לא רק בישראל, גם בעולם, לא משלבים מספיק את מה ששינה משמעותית את פני הרפואה בעשורים האחרונים, וזו הטכנולוגיה. ואני חושב שזה פספוס מאוד מאוד גדול, בגלל שצריך לזרוע את הזרעים הללו מוקדם ככל האפשר, ולא לחכות כשהרופא מבשיל, המסלול ההכשרה הוא מסלול מאוד מפרך, אין להם זמן להכיל את התכנים הללו בסטאז', בהתמחות, ואנחנו מאבדים זמן יקר, וכמובן גם מאבדים על הדרך את החדשנות ואת היזמות. ולכן מה שאנחנו עושים אצלנו, אנחנו בנינו פרימד, תוכנית פרימד, מאוד ייחודית, שהיא משלבת בתוכה כמובן את כל מה שצריך בפרימד, יחד עם דיגיטל וטכנולוגיה. זאת אומרת, הוצאנו את כל המעבדות הרטובות, את כל ה-life science oriented, שקיימים בתוכניות פרימד. במקום זה הכנסנו את הנדבך של דעתנו, הוא מאוד קריטי במאה ה-21, וזה נדבך הדאטה והטכנולוגיה. ובעצם אנחנו חושבים שהזרעים צריכים להיזרע עוד בפרימד, ואז כשהם מגיעים כבר לשנים הקליניות, לארבע שנתי, תל אביב, בר אילן, אריאל, באר שבע פותחת בקרוב, גם ירושלים תמשיך, הם מגיעים עם מטען ידע שהם יכולים לקחת אותו קדימה, ויחד עם עוד מינון של חדשנות ויזמות, אנחנו מקבלים רופא מזן חדש, אבל רופא שבאמת מותאם למאה ה-21. יפה. כאילו, זה תוכנית שהיא כבר מוכרת, כן, על ידי המל"ג? המל"ג, אפשר לומר שהקורונה עשתה בוסט מטורף. אני חושב שזאת התוכנית, היא קיבלה רוח גבית חזקה מאוד מפרופסור זילברשץ, שהייתה ראש הוות"ת, ומפרופסור עידו פרלמן, שמסיים בקרוב את תפקידו כסיור המל"ג, וממש רוח גבית מאוד גדולה, וזה גרם לקצב אישור
שהם עצמם במל"ג אומרים הם לא זוכרים תוכנית שאושרה בזמן כל כך קצר. תוך כדי הקורונה התוכנית קיבלה את האישור, עכשיו אנחנו מתחילים עם מחזור שני. ומספרים? ערבים, יהודים? אז זהו, יש לנו בכל מחזור כבר 50 סטודנטים. במחזור הראשון יושב פה סטודנט בתוכנית, זן מאוד מיוחד ששווה להכיר, אורסן, תרים את היד רק. ואנחנו התחלנו במספר מצומצם של קרוב ל5 סטודנטים, ועכשיו אנחנו צומחים לכיוון של 10 ויותר, והמטרה שלנו היא פשוט להביא לידיעת האוכלוסייה הערבית את האופציה הזאת, כי אני חושב שזאת אופציה מצוינת להיכנס לשערי ה-Health-Tech, לא רק כדי להמשיך לרפואה. 50% בכלל לא רוצים להמשיך לרפואה. 50% רוצים להיכנס לתעשיית הבריאות הדיגיטלית. ועם כל הקשיים שיש באוכלוסייה הערבית לפרוץ את חומות ההייטק, אני חושב שה-Health-Tech יכול להיות השער הנכון. מדהים. יפה. אז אני אולי אעניין את הבת שלי בתוכנית הזו. נורית, ספרי לנו קצת על החוויה שלכם של מכבי, כאילו בתקופת הקורונה, כאילו כאילו, האמת שכל הזמן השתמשתי באפליקציה של מכבי, כל הזמן היא הייתה, כאילו, היא עזרה לי, אבל בתקופת הקורונה זה פשוט היה דבר שאי אפשר בשבילי, אי אפשר לחיות בלעדיו, כי כל התקשורת הייתה דרך הדבר הזה, אז איך זה קרה? אז קודם כל אני שמחה לשמוע. באמת הקורונה הביאה הרבה מאוד הזדמנויות ועזרה ככה להאצה של הרבה מאוד תהליכים שהתחילו כבר קודם. חלק מהדברים פשוט קרו כי לא הייתה ברירה אחרת. כל הנושא של רפואה מרחוק קיבל משמעות שבחלקה אפילו שינה את פני הרפואה. מבחינתנו נפתחה קשת רחבה של אפשרות לרפואה מרחוק, מתור טלפוני עם רופא המשפחה, דרך תור וידאו, ובחלק מהמקרים אפילו דיאלוג בצ'אט עם חברי מכבי שהיו צריכים כל מיני מרשמים או עזרה או כל מיני איזשהו ממשק לקופה, כשבעצם אנחנו צריכים לזכור שהיו סגרים, אי אפשר היה לצאת מהבית, וגם שכבר לא היו סגרים, האוכלוסייה לא הרבתה לצאת מהבית ובאמת חיפשה פתרונות שימנעו ממנה להיחשף לאוכלוסיות גדולות ואולי למנוע את ההדבקה. ולכן התשתית הזאת היא מאוד מאוד התרחבה, גם ברפואה הראשונית וגם ברפואה השניונית. יש עולמות תוכן שממש שינו את פני הטיפול שלהם. אם אנחנו מסתכלים על כל התחום של בריאות הנפש, יצאנו לחלוטין מהמפגשים הרגילים של מטופל שבא ויושב במרפאה של הפסיכיאטר או הפסיכולוג, ועברנו להרבה מאוד טיפולים מרחוק, להרבה מאוד טיפולים קבוצתיים מרחוק, שבאמת אפשר להרבה אנשים גם מאזורים גיאוגרפיים מרוחקים ומפריפריה להשתתף באותם קבוצות טיפול יחד עם אנשים של המרכז. ואני חושבת שדבר נוסף שהקורונה ככה אפשרה והעצימה זה באמת את החשיבה ואת היזמות. אני מצטרפת למה שנאמר פה, שחדשנות היא לא רק חדשנות טכנולוגית, צריך להבין את זה. וחלק מהחדשנות היא באמת היזמות. אחת הדוגמאות היפות זה שסביב צורך שעלה במכבי לעשות את בדיקות הקורונה, את ה-PCR, במקומות שהם לא המרכזים הרפואיים שלנו, בשביל לא לחשוף את האנשים החולים לאוכלוסייה שלא חולה בקורונה, בעצם היה יזם שעובד מן השורה, שבעצם הציע לעשות מין בודקה ייעודי לבדיקות קורונה, כשהדוגם יושב בפנים, יש לו שתי זרועות שיוצאות החוצה, ובעצם יכול לקחת, לעשות את דגימת הקורונה. בתוך פרק זמן מאוד מאוד קצר יצרו את הבודקה הזה, ובעצם בפריסה ארצית, כמעט בכל מקום, הוציאו את בדיקות הקורונה מהמרכזים הרפואיים, לצד המרכזים הרפואיים, ובאמת אפשרו לאנשים החולים להידגם בלי לחשוף אנשים אחרים. אז אני חושבת שגם ברמת המיינדסט, והבאמת חשיבה והצורך לייצר פתרונות מהירים, הקורונה הייתה סוג של זרז, ואין לי ספק שמפה זה רק ילך ויתקדם ויתפתח. כל מה שהרווחנו בתקופת הקורונה הולך להישאר, ויפתחו פה מסלולים חדשים למתן שירות ולמתן רפואה שבחלקם הם מרחוק, בעזרת כל מיני טכנולוגיות וכל מיני דיווייסים שיעזרו לגורם המטפל
בצד שלו, באמת לא רק לנהל שיח עם המטופל, אלא גם לראות, גם לעשות בדיקה פיזיקלית מרחוק, שזה קסם. אנחנו גם תכף נשמע מה דוקטור אליאס אומר לגבי תקופת הקורונה, שאני בטוחה שהיא חרוטה בזיכרון שלנו עם כל הקשיים שלה, אבל גם, כמו שאמרה נורית, הביאה לנו דברים חדשים והכריחה אותנו לחשוב באופן חדשני יותר. אז מה, כאילו, אני יודעת שהחברה הערבית היא הייתה חברה שלא כל כך קיבלה את העניין של הקורונה, והיינו צריכים הרבה הרבה מאמצים כדי לשכנע את האנשים להיבדק, לקבל חיסונים, להבין שהקורונה היא באמת קיימת. אז במה אתה יכול לשתף אותנו? אני חושב שזה נושא מאוד כללי והוא פחות קשור אולי לבית חולים, רים, אבל אין ספק שלחברה הערבית יש לה את המאפיינים הייחודיים שלה, וצריך כמובן לגשת בצורה אחרת ונפרדת אולי ומיוחדת לחברה הערבית כדי לקדם דברים. אתם יודעים שהיום בעידן אחרי הקורונה אולי אנחנו כבר מדברים על מונח שמשתמשים בו הרבה לאחרונה שנקרא ה-New Normal. New Normal זה שלנו, שבעצם אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם דברים שקודם לא חיינו איתם. אחד הדברים הפשוטים ביותר, זום. אנחנו נמשיך להשתמש בזום אחרי הקורונה, וזה דברים שיהיו חלק מהחיים שלנו, וכמובן שכחלק מרפואה קהילתית שנורית ציינה, מה שמכבי עברה שינויים או כל קופת חולים אחרת, כדי בעצם לעשות את הטלמדיסין יותר משמעותי, כמובן שאנחנו לקחנו חלק בעניין הזה, וכל הדברים החדשים שצריך מיד לעשות שינויים, להקים מחלקה חדשה, פתאום לעבוד מרחוק, פתאום הרופאים צריכים או הצוות הסיעודי לראות את המטופלים מעבר לזכוכית או במסך, כל הדברים האלה עברנו אותם ונתנו לנו ניסיון מאוד גדול בעניין הקורונה. אני ברשותך רים רוצה להתייחס לנקודה מאוד חשובה שבעצם הותחלה כאן על ידי רפאל לגבי החינוך הרפואי. אנחנו כולנו יודעים שיש ציר זמן, והציר, ואני אקח את הייחודיות של החברה הערבית, יש ציר זמן שבעצם מתחיל מלימודי רפואה, אולי אפילו בלימודי תיכון של תיכוניסטים, אחר כך לימודי רפואה, ואחר כך להיות מתמחים, ואחר כך להיות בכירים, וכל המסלול הזה. אני חושב שהגיע הזמן בחברה שלנו, ואנחנו יכולים להיות כמנהיגים, לקחת את זה ולדרוש וליזום שההתערבות תהיה בשלב מוקדם יותר. שלב מוקדם יותר זה אומר, ויש את הפוטנציאל, ואני אגיד כמה נקודות חשובות, יש את הפוטנציאל במהלך ההתמחות. לי בבית חולים יש התמחויות מוכרות בכמה דברים, גם בית חולים אנגלי וגם בית חולים איטלקי בנצרת, והרופאים עדיין, גם הצוות הסיעודי אני חייב להגיד, או הצוות הרפואי והפר הרפואי, עדיין זה לא נכנס, השפה הזאת של חדשנות, יזמות, היא לא נכנסה עדיין לחיים שלהם. ואולי הקורונה נתנה להם איזשהו טריגר מסוים, אבל עדיין זה לא שם. תפקיד שלנו, כלי, כמנהל בית חולים, הוא להכניס את הדברים האלה, אבל לא להכניס רק בדיבורים, צריך לעשות מעשים. וכאן השילוב של כמה גורמים ביחד, של 8400, של משרד הבריאות, של ישראל דיגיטלית. יש בתקופת ההתמחות תקופה שנקראת חצי שנה מדעי יסוד. ומדעי יסוד זה אומר שיוצאים חצי שנה לעשות מחקר. מחקר קליני, הרוב אולי בוחרים בדברים שזה, אבל אפשר היום גם, ויש גם תוכנית שגם מבורכת של מועצה מדעית, שאפשר לעשות איזשהו משהו בהייטק, שזה מאוד מצוין, אבל גם אצלנו בחברה וגם אצלנו בבית חולים, אני חושב שצריך, וזה בעצם חזון שלי ורצון שלי, להקים, אפילו שאנחנו בית חולים קטן, ואני לא רוצה להתחיל להגיד ולמנות כמה יש פערים ולמנות כמה חסרים לנו משאבים. זה לא המקום, זה לא התפקיד שלי כרגע,
התפקיד שלי הוא להביא את הדברים האלה, לשים אותם על השולחן, כדי לגרום לאנשים להיכנס. מכון לחדשנות בתוך בית חולים. זה צריך להיות שילוב של כמה, גם מכון כמו שלך, בית ספר לרפואה, משרד הבריאות, כולם צריכים לתת כתף לדברים האלה, כי אני אתן משהו מקביל. כל הרופאים יודעים שכדי להתקדם בשלב האקדמיה צריך לעשות מחקר. מחקר, כולם עשו מחקר קליני, מחקר מעבדתי, ולצערי הרב הרבה רופאים בחברה הערבית התרחקו מזה, כי רצו לעבוד, לעזוב את העבודה בשתיים וללכת למרפאה. אנחנו רוצים את זה לשנות, לשנות תרבות, לשנות שפה. בגלל זה בפעם הקודמת שדיברתי על השפה הזאת של חדשנות ויזמות, צריך להחדיר אותה לתוך התרבות של הצוותים הרפואיים, וזה מאוד מאוד חשוב, ואני מושיט את היד לכל מי שרוצה לתרום, לתמוך, לשתף פעולה, לעשות את הדברים האלה, כי יש פוטנציאל, ובאמת אנחנו כחברה ערבית וכרופאים בנצרת בכלל ובבית חולים שלי יכולים לקחת את זה למקום מאוד רחוק, ואנחנו לא רוצים לשבת ולהגיד אין לנו משאבים, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אנחנו צריכים לקחת את זה קדימה, להוביל את הרעיון הזה קדימה ולהתחיל כל דבר קטן ללכת לשם. אז עניין המדעי יסוד זו הזדמנות, הזדמנות שאפשר לנצל אותה, ומי ששומע אותי ויש לו רעיונות, בבקשה, אנחנו נקים את זה ביחד כדי לקדם רעיונות וכדי גם לתת לאנשים להרגיש את זה, לחיות את זה ולעשות את זה. תודה. אני חושבת שפשוט מי שנמצא בחדר הזה ובזום, יש לנו את כל הסטייקהולדרס, כאילו יש לנו את האקדמיה, יש לנו את נותני השירות, יש לנו את החממות ואת הקרנות. קופות החולים. נכון, נותני השירות, כאילו הקופות, ספקי שירות, סליחה. ואת בתי החולים וגם הרופאים והמהנדסים. אני חושבת שזה ממש כאילו, זה המקום שצריך לייצר בו את כל החיבוריות הזו. אני יודעת שיש לנו שאלות מהזום, אני לא יודעת אם אמיר, דוקטור אמיר, אתה רוצה ככה להתייחס לזה לפני שניקח את השאלות מהזום? בתקופת הקורונה במיוחד הבנו שאין לנו זמן, ואנחנו צריכים להמציא דברים חדשים בכדי לשרת את האוכלוסייה בצורה המיטבית. וזה דבר כאילו שהרופא פתאום הופך להיות לא רק רופא, אלא גם כן מהנדס, אלא גם כן דרשן של ידע בתחומים אחרים, וגם העניין של המחשוב נכנס חזק לתוך הרופאים. פתאום הרופא הופך להיות מאפיין. יש לו רעיון, אבל הרעיון הזה לא ישים על ידי רפואה. הוא לא יכול לשים הוראה במחשב לתת את התרופה הזאת. הוא צריך חדשנות וטכנולוגיה חדשה. וכל רופא בבית חולים הפך להיות פתאום יודע לאפיין דברים, מקבל את העזרה מאנשי טכנולוגיה. העניין של הקונקשן בין ה-IT, בין המחשבים, אנשי המחשוב וגם אנשי הרפואה היה מעולה בשנתיים הללו. פתאום אנחנו פיתחנו גם, ידענו שקטיעת שרשראות זה דבר הכי חשוב בבית חולים. יש, כאילו, אפיינו תוכנה חשובה מאוד שממפה את כל בית החולים, כל מי שמאושפז בה, כל מי שעובד בה, ויודעים מתי שיוצא משהו חיובי, אנחנו יודעים לאפיין ולדעת איפה כל השרשראות שלו נמצאות ואיזה מגעים הוא יכול להיות, ואנחנו קוטעים אפילו את השרשרת האחרונה. זה לא היה מקודם. רופא לא ידע שהוא יכול להיות מאפיין של תוכנה שמתורגמת למשהו שיכול להיות סטארט-אפ פתאום. זה יכול להיות, כאילו, למרות שזה נעשה במודל קטן בתוך בית החולים, אבל זה יכול להיות, יהפוך להיות ויראלי, לא במשמעות של הקורונה, אבל ויראלי מבחינת חדשנות, וגם לשתף אנשים אחרים. ומה שנעשה גם בקורונה, שאתה לא עובד לבד, אלא אתה עובד בצוות, פתאום מישהו יכול להביא לך עוד רעיון ועוד רעיון ועוד רעיון, אז הרעיון קטן שלך הופך פתאום לפרויקט מאוד גדול, פרויקט משמעותי, שיכול לשרת את כל בית החולים, לא רק בתקופת הקורונה, אלא גם בתקופות האחרות. וגם העניין של ההתממשיקות בשל הטלמדיסן. פתאום בן 80 שיושב בבית יכול לקבל רפואה טובה, אפילו לא טובה כמו להיות מול הרופא, אבל כן הוא יכול לקבל את מיטב הרפואה דרך הטלפון או דרך הזום או דרך המצלמה. וגם ידענו לאפיין את העניין הזה לגיל הזהב, בואו נגדיר את זה ככה. היום גילאי ה-40 וה-50 אין להם בעיה עם הטכנולוגיה,
בוא נגיד ב-70-80 אחוז. הגיל שיותר מבוגר, שהוא לא בעידן האייפון ולא בעידן האנדרואיד, התקשה קצת, אבל ידענו לאפיין את זה. פתאום אתה יכול לקבל את תקציר הביקור שלך אל תוך הנייד ולקרוא את מה שהרופא אמר לך, ולא רק בכתב יד או בנייר שאתה צריך לקבל לבית ולהסתכל מה כתוב שם. אז כל העולם הזה הפך להיות עולם טכנולוגי. פתאום הרופא שרק היה כל הזמן עובד בלטפל בחולים עם הסטטוסקופ ורק לרשום במחשב, ידע שהערך של המחשב הוא לא רק להקליד את ההוראות, אלא גם יש שימוש הרבה יותר גדול מזה, ואנחנו ממשיכים מכאן הלאה, לא עוצרים. יפה. רפי, איך תוכל? איך מהמקום שלך, מ-HIT, תוכל, כאילו באמת, כאילו איזה שיתוף פעולה יכול להיות עם בתי החולים? אני שמתי 50 דקות, עוד לא נגמרו. נכון, אבל בדיוק יש שאלה שמתחברת למעבר הזה בין ההתייחסות של דוקטור אמיר למה שדוקטור רפי גם יכול להוסיף עכשיו. התייחסות שהגיעה מהזום, היא משתתפת בשם נטלי מחול. השאלה שלה אומרת ככה, הרבה רופאים המועסקים בבתי חולים חוששים ליזום המצאות ופעילות טכנולוגית במקום עבודתם, בגלל היעדר תמריצים מצד המעסיק ובגלל ענייני בעלות על ההמצאה כהמצאת שירות גם אחרי עזיבתם את עבודתם. החשש הזה קיים גם בתחומים אחרים, אבל מורגש בעיקר בעבודה בבתי החולים, בגלל שלרופאים מומחים יש יותר מה להפסיד בין גרשיים. איזה תוכניות תמריצים אתם מציעים לרופאים ולעובדים שלכם במטרה לעודד אותם ליזום ולהמציא המצאות חדשות בתחום עבודתם? אם אתם רוצים להתייחס, או רפי, אם יש לך להוסיף, אחרי זה אני גם אוסיף שתי התייחסויות שהיו בצ'אט של הזום. ספציפית את התשובה לשאלה הזאת, אני חושב שאנשי בתי החולים פה צריכים לתת על זה את הדעת, אבל אני חושב מהיכרותי יש מנגנונים כאלה ויש תמריצים כאלה. בנוגע לשאלתך רים, אנחנו מהיום הראשון כבר, או מיום מינוס אחד, כבר דאגנו שהתוכנית הזאת לא תהיה מנותקת מהקליניקה, מהחיים האמיתיים. וזה לא רק הקליניקה, לתוכנית הזאת שותפים בתי חולים מובילים, אומנם במרכז, כי אנחנו נמצאים במרכז. והסטודנטים החל מהשנה הראשונה, וזאת הייתה התעקשות של המל"ג והתעקשות צודקת, החל מהשנה הראשונה, מהסמסטר הראשון, הם חווים התנסויות בסביבות קליניות. זה מפוזר על מקבץ מאוד גדול של בתי חולים. הם רואים את ה-real needs האמיתיים, את ה-unmet needs האמיתיים, ולומדים, כמו שנאמר פה, משלבים מאוד מאוד ראשוניים לזקק אותם, לאפיין אותם, לראות איך הטכנולוגיה נותנת להם פתרון ומה המגבלות ומה הגבולות, כי יש פה גם מגבלות וגבולות. ומתחילים את זה כבר מהשלבים המאוד מאוד ראשונים. ואני חייב להגיד שהתגובה, הרי בבתי חולים כל הקלינאים עמוסים, אין להם רוחב פס כמעט לשום דבר חוץ מהעבודה הקלינית, בוודאי בתקופה מאתגרת כמו זו. אני חייב להגיד לכם שהתגובות היו מופלאות, עד כדי כך מופלאות שעכשיו שיש לנו פעילויות, שיש לבתי החולים פעילויות של אקאטונים במסגרת מרכזי יזמות וחדשנות שקמים שם ומתחילים להתפרס, הם פשוט מתעקשים שהסטודנטים הללו יבואו ויהיו חלק פעיל מהאקאטונים, כי הרושם שהם יצרו, הסקרנות, המוטיבציה, פשוט הרשימו אותם. ואני חושב שזה אחד מהדברים שהכי חשובים, כי אם אנחנו נזרע את הזרעים הללו, כמו שאמרתי ופה נאמר, ונכון, החל אפילו כבר מהשלב התיכון. במגזר היהודי יש הרבה תוכניות שמתחילים עוד בשלבים של בית ספר תיכון וחטיבת ביניים וזורים את הזרעים של סייבר וכדומה. אני חושב שיש פה הזדמנות להתחיל לעשות את הזרעים הללו, לזרוע את הזרעים הללו מוקדם ככל האפשר. בהחלט, ואני מזמינה אתכם להשתתף בזה. אני אתייחס אולי לשאלה שנשאלה בזום. לגבי התמריצים ליזמים או למי שמביא חדשנות בתוך בית חולים. אני חושב ש
כאשר בית חולים, והזכרת מרכזי יזמות או חדשנות בבתי חולים, כמובן בתי חולים יותר גדולים, יש את המרכזים האלה, יש את המכונים האלה, הכל מסודר, כמו לעשות עבודה קלינית, מעבדתית, יש שם צורך באישורי מחקר, הלסינקי, וכל הדברים האלה, והכל נרשם, גם אם זה פטנט נרשם על שם של מי שיצר אותו, מי שהגה אותו, אז אותו דבר גם יהיה לגבי רעיון, של חדשנות שהופך להיות ליזמות, הופך להיות לרעיון גדול. אני חושב שזה לא צריך להיות, זה לא צריך להיות בעיות. תביאו את הרעיונות, תצאו לדרך, זה לא יהיה בעיה, ואין שום בית חולים שרוצה לנצל את האנשים שמביאים את הרעיונות האלה. יש כל מיני כמובן מסלולים שבית חולים שיש לו כבר ניסיון עושה אותם מבחינת גם בעצם מסלולים משפטיים שמאושרים ונרשמים, אז כך שזה לא בעיה להתקדם ולא צריך להיות חסם. כן, אז יש רק התייחסות אחת שגם הזכירה את כך שתקופת הקורונה הכריחה את מערכת הבריאות למצוא פתרונות טכנולוגיים לטיפול בגלל הסגר ואתגרי המרחקים ונשים ללא נגישות לשירותי הבריאות. את זה אני רק אציין שאחרי הפאנל תהיה לנו הרצאה של דוקטור פרופסור בשארה בשארת, אז תחכו לזה, כמובן אחרי זה יש את השולחנות דיון. אבל שאלה שעלתה לדעתי זה גברת נורית יכולה גם מהצד של מכבי להתייחס לזה, מתייחס בעצם לחוסר ההתייחסות של החדשנות בקרב צוותי בריאות שהם לא בקו של הרפואה, לא רופאים, פרה רפואה ומקצועות בריאות נוספים. האם יש מה לעשות עבור צוותים אלה בנושא של חדשנות מערכת הבריאות? אז קודם כל חד משמעית כן, אנחנו במכבי להפך מעודדים מבחינתנו גם באמת הרופאים, אבל כל המטפלים מבחינתנו זה גם אנשים מהסקטור השירותי. כשאנחנו בעצם מדברים על יזמות פנים ארגונית, אנחנו בדיוק מכוונים למקומות האלה של האנשים שהם בנקודת הקצה רואים את הצורך ובהתאם לזה הם מוצאים את הפתרונות, וכמובן שאנחנו נותנים את הגב, את הגיבוי, את התמיכה ואת הדרך באמת לממש את הרעיונות לפתרונות ואחר כך להטמיע אותם בכל הארגון. אז זו קריאה מפה באמת, קריאה רחבה לכלל המטפלים ונותני השירות, בטח במכבי, אבל אני מניחה שזה תקף גם בבתי החולים כשלא מכוונים רק לרופאים. אני במקצועי אחות ועשיתי לא מעט, יזמתי לא מעט תהליכים ופרויקטים חדשניים, אז אני מזמינה את כולם בתוך עולם התוכן שלהם למצוא את הפתרונות לאתגרים. אוקיי, ובנימה חיובית זו אני רוצה להודות לכם על הדיון הזה, ואני בטוחה שאנחנו נמשיך את הדיון הזה גם אחרי הפאנל, אז תודה רבה לכולם. אנחנו מודדים את הבריאות של האוכלוסייה מהרבה מבטים. שתי נקודות חשובות בדרך כלל לראות בריאות של אוכלוסייה זה תמותת תינוקות ותוחלת חיים. ואם נסתכל על תמותת תינוקות בשתי תקופות, התקופה האחרונה, אנחנו עדיין רואים פער גדול, פי יותר משתיים, 2.5, 2.3, פי תמותת תינוקות באוכלוסייה הערבית מול היהודית. למה לוקחים תמותת תינוקות? כי מייצג הרבה דברים, מצב סוציו-אקונומי, רפואה מונעת, רפואה קורטיבית, לוקח בחשבון כל מיני דברים שקורים. ואם נסתכל על המקום, גם בין המחוזות אנחנו רואים שככל שהולכים לפריפריה, דרום, גם אוכלוסייה יהודית, תמותת תינוקות יותר ממרכז הארץ. זאת אומרת, יש פער לרעת הפריפריה והאוכלוסייה הערבית. ואם נסתכל על המדד הכי גבוה, הערבים בנגב, זה 9.2, וניקח את המקום הכי טוב,
1.7, אנחנו רואים שבאותה מדינה יש פער בתמותת תינוקות של פי 5 ומשהו, פי יותר מ5 בין שתי קבוצות אוכלוסייה. ומסתכל על תוחלת חיים, שזה המדד השני, אנחנו רואים שלאורך הזמן שיש פער של 3 שנים בערך, 3+, בין אוכלוסייה יהודית ואוכלוסייה ערבית, גם אצל גברים וגם אצל נשים. הנשים יכולות לשמוח כי נשים, תוחלת חיים אצל נשים יותר גבוהה מאצל גברים, גם בשתי הקבוצות. בזה אנחנו דומים, יהודים וערבים, שהנשים חיות יותר. זה מביא אותי לספר לכם שהחמותי עוד חיה, ואני עוד אספר עליה עוד מעט. אז, וזה נתונים מאוד קנים, אז פערים קיימים. ובואו נסתכל על מערכת הבריאות, איך מסתכלת על הפריפריה. מספר רופאים לאלף נפש במרכז 5.6, וזה בעלייה כל הזמן. ובפריפריה בצפון 2.2, זאת אומרת מספר הרופאים פי יותר מ2, יותר מכפול במרכז הארץ מאשר בפריפריה, ועוד ממשיך לעלות, ובפריפריה זה לפחות בצפון זה עומד באותו מקום. למרות שנפתח בית ספר לרפואה, בודדים בשנים האחרונות מאלה שלמדו בצפת נשארו בגליל, כולם חזרו למרכז הארץ. ואם נסתכל על מספר מיטות, אנחנו רואים עדיין שיש גם פער בין מספר מיטות במרכז הארץ ובפריפריה בצפון. ואנחנו, ואם נחזור לרופאים, אנחנו נראה שיש יותר רופאים למיטה, אם נחשב, במרכז מאשר בפריפריה. זאת אומרת, בפריפריה גם פחות מיטות וגם פחות רופאים על כל מיטה. זה המצב של שירותי הבריאות בפריפריה. מה האתגרים שלנו? בעייתיות בנגישות וזמינות שירותי רפואה ובריאות. רק להסתכל בפריפריה, המרחק לבית חולים בממוצע של היישובים הוא בערך 0.5 שעה, אם לא יותר. במרכז הארץ 10 דקות מרחק מבית חולים, זה גם קשור למרפאות והרבה. יש מחסור בחלק מהשירותים החיוניים, וזה הזדמנות יכול להיות לטכנולוגיה רפואית שתיכנס במקום שירותים רגילים. שיש שירותים מוגבלים של הביטוחים המשלימים, אנשי הצפון, הפריפריה, חלקם הגדול חברים בביטוח מושלם, משלמים את הביטוח המושלם, לא מנצלים אותו, כי השירות קיים רק במרכז הארץ. בתי חולים פרטיים שיכולים להציע שירות רפואי בביטוח המושלם נמצאים במרכז הארץ, אז אנחנו מסבסדים את התושבים של מרכז הארץ. שימוש נמוך ברפואה דיגיטלית, יש מחקר ברוקדייל, כדאי להסתכל עליו גם לקופות החולים, שהראה לא מזמן פורסם שהשימוש ברפואה דיגיטלית באוכלוסייה הערבית הוא פי 10 פחות מהחברה היהודית. חוסר שימוש, השימוש הוא לקוי, לא יודעים להשתמש בזה, וזה מביא אותנו גם לאוריינות הבריאות הנמוכה. אוריינות בריאות נמוכה נמצאת גם בפריפריה, גם בחברה הערבית, ברוב מדינות העולם אצל מיעוטים יש אוריינות בריאות נמוכה, אנחנו קוראים לזה תנאור סחי, health literacy. אנחנו לא יודעים להשתמש, לא יודעים מה מזיק לנו ומה טוב לנו בבריאות. באנגליה חושבים ש80% מהמגע פנים אל פנים בין רופא ומטופל ברפואה ראשונית הוא מיותר, יכול להיות באמצעים דיגיטליים. במשרד הבריאות באנגליה החליטו שיש להם תוכנית שתוך 5 שנים רפואת המשפחה תהיה תוך 5 שנים רפואה דיגיטלית מרחוק. מה השימושים ומה השימושים המתאימים? לא אקרא את כל השקף, אבל בפריפריה, באוכלוסייה הערבית, באוכלוסיות עם אוריינות בריאות נמוכה, ה-education וה-engagement מאוד חשוב. מאוד חשוב, כי
לפני שמדברים, הקלינאים מדברים וקודמיי דיברו על אבחון וטיפול, זה השלבים ומעקב. אנחנו מדברים בפריפריה גם על גילוי מוקדם. גילוי מוקדם למשל של סרטן השד עדיין באיחור מאשר אוכלוסיות אחרות. הלוואי והטכנולוגיה יכולה להציע מפית או צמר או משהו דיגיטלי, ידידותי למשתמש, טכנולוגי, שהאישה יכולה לשים על השד בערב, בבוקר להחזיר אותו לקופה, ואז יכולים לבדוק אם יש משהו או אין, או הבדיקה תקינה. אנחנו רואים שהדברים האלה יתפתחו ומתפתחים גם באבחון וגם באדיוקיישן, ומאוד חשוב נושא של אוריינות בריאות. וסיפרתי לכם על חמותי, היא עם סוכרת, הרשתה לי להגיד את זה, ואוהבת ממתקים, אוהבת קוקה קולה, שהיא יודעת שאני בא לבית, היא מסתירה את כל הבקבוקים מחוץ לבית ומוציאה את זה מקרר. אם היינו יכולים בטכנולוגיה למצוא רחפן שמגלה שחולה סוכרתי מושיט יד לבקבוק קוקה קולה, הרחפן יורד ומרחיק לו את היד, אני אקנה הראשון את זה כדי לתת את זה לחמותי, או כדי שיעקב אחריה. אז צריך ראש פתוח ולראות ולא להסתפק, ולא רק מבחינת הפריפריה ואוכלוסיות מוחלשות להסתכל על טיפול ועל הבחנה, אלא גם על הגברת האוריינות בריאות ורפואה מונעת וגילוי מוקדם. הנגשה גיאוגרפית מותאמת תרבות, אם אנחנו רוצים לצמצם פערים, וראינו את הפערים כמה שהם גדולים. אני שם את השקף הזה הרבה בהרצאות, האם שוויון יביא לצמצום פערים? הרי מ-1995 יש חוק ביטוח בריאות ממלכתי שוויוני גם לפריפריה וגם לאוכלוסיות השונות. וראיתם את תמותת תינוקות, ראיתם את תוחלת חיים, הפערים ממשיכים באותה מידה, הפערים, למרות חוק ביטוח בריאות ממלכתי שוויוני. זה התוצאה של שירות שוויוני. שירות שוויוני לקבוצות אוכלוסייה שונות לא מביא לצמצום פערים, הפערים ימשיכו. וכדי שנוריד את הפערים, ההתייחסות צריכה להיות לא שירות שוויוני אלא מותאם, כמו שאנחנו רואים, ומותאם לאוכלוסייה. ולכן אנחנו חושבים שגם הרפואה הטכנולוגית הדיגיטלית שאנחנו מפתחים צריכה לקחת בחשבון את הפערים הקיימים מראש בין קבוצות אוכלוסייה שהן מראש לא שוויוניות, כדי שיהיה ערך מוסף או העדפה מתקנת או שינוי או התאמה לנגישות, התאמה תרבותית, התאמה גיאוגרפית, כדי שהשירותים האלה החדשים, הטכנולוגיים, יהיו מותאמים לאוכלוסיות של הפריפריה והאוכלוסיות המוחלשות. תודה רבה לכם. אני ממש אשמח שכל אחד בעצם ידבר על ייתן סיכום ותובנות על מה שקרה בתוך ה-round tables, ואחר כך אני אעשה עוד סיבוב שאני אשאל שאלה אחרת, נגיע לזה, אבל בינתיים אני רוצה באמת לסכם ותובנות שאנחנו לוקחים מכל round table. דוקטור יוסף. שלום לכולם, זה היה שולחן מדהים, כל הכבוד לכם. אני חייב להגיד שכאילו יש פה איזו הסכמה מאוד משמעותית. סליחה, הטכנולוגיה צריכה להיכנס לרפואה. קודם כל זה הפתרון, אני אוהב להתחיל מהפתרון. מה השם שלי? לא, השם השולחן. מה אתם עכשיו? אנחנו דנו בחסמים שקשורים לטכנולוגיה באוניברסיטה, באקדמיה. זאת אומרת, כך שבהקשר הזה
היה ממש חשוב. אבל באמת היו שם אנשים מדהימים שמאוד מאוד שמחתי לפגוש ולהכיר. ובאמת אני אומר פתרון, כי אמרנו, אוקיי, כולנו יודעים מה החסמים, נכון? זאת אומרת, אנחנו לומדים קשה, והסטודנטים לומדים קשה, והרפואים, וגם האחיות, והרופאים, והפיזיותרפיסטים, לומדים קשה, זה אחד, באמת, זה תוארים מהקשים ביותר שיש, ואני לא אומר זה סתם כאיש אקדמיה, אני שייך לאוניברסיטה, באוניברסיטת תל אביב, אם כבר יורשה להגיד את זה, אבל בהחלט החסמים ידועים, אין לנו זמן, אין לנו מוטיבציה כבר, ואנחנו רוצים שהדברים יסתיימו עם כל הלימודים כדי שיוכל ללכת ולעבוד ולהתפרנס, ואז בעצם לחזור לחיים הנורמליים בגיל 40 פלוס. זה מה שקורה, ולכן, ואנחנו צריכים עזרה. והעזרה היא כזאת, ואני כאיש קליני אומר, אני דוגמה לזה, יש לנו המון רעיונות, אבל אנחנו מפחדים, יש לנו טכנופוביה כזאת. ואני אומר את זה ממש בצורה מאוד ישירה. אנחנו רוצים שאנשי הטכנולוגיה יבואו ויעזרו לנו. לכן יש במקומות, ובאמת היה פה רעיון שבעצם כבר ניתן ב-8400, איפה זה היה, רפי, לא זכה, נכון? ב-8400, שבעצם לעשות, יש סדנאות, או לא יודע איך הוא קרא לזה, אבל זה בעצם לקחת את האנשי מחברות שנמצאות בשטח, אנשים שעובדים בחברות, ולהביא אותם, ובעצם ללכת כפיילוט, או אנחנו נציעים את זה כפיילוט, ללכת באמת למרכזים או לאנשי רפואה, ושם בעצם לייצר ביחד את הרעיון שיכול לבוא, להביא פתרון לבעיה. ואנחנו באים את זה, סיכמתי את זה בצורה מאוד הפשטה, כדי שלא נסתבך מעניינים. אנחנו אומרים, אוקיי, הנה הרעיון שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים פיילוט במרכזים רפואיים בפריפריה, איפה שיש צורך ויש הרבה קושי ויש הרבה בעיות שצריך לפתור, ולא ללכת איפה שקל, איפה שבעצם במרכז יש את הכל ואנחנו נפתור את הבעיות שם. לא, לא. בפריפריה יש יותר בעיות, אז צריך שם הפיילוט, ואנחנו רוצים לבוא ולהקים צוות מולטי-דיסציפלינרי של חדשנות בתוך המרכז, ולחייב, הנה החלק השני של האקדמיה, שאני חושב שכדי לעשות שינוי במערכים שהן מערכות שהן מאוד מאוד שמרניות, כמו אקדמיה, בתי חולים וכו', לחייב את אלה שבאים למרכז להתנסות, אם זה רופאים, אחיות, פיזיותרפיסטים, שבאים להתנסויות, לבוא ולהציף בעיה שהם פגשו ויפגשו במהלך ההתנסות, להביא את הבעיה הזאת ביחד עם רעיון למרכז המולטי-דיסציפלינרי שהוא בפיילוט חדשני, לבנות שם פתרון חדשני לבעיה שהם מצאו, ואז נוצר מצב שיש לך גם את הבעיות הקליניות בשטח, גם את ההיבט האקדמי של החשיבה וההתנסות, וגם הפתרון הטכנולוגי, ואז המרכז הזה גם יבחר איזה מהבעיות האלה הן ישימות מיידי, ובעצם לבנות שניים, שלושה, ולהתחיל לעשות כנס בעניין, ולהתחיל לפתור את הבעיה הזאת ברמה בינלאומית ולאומית. אנחנו חושבים שהקשר הזה בין הקליניקה, האקדמיה והטכנולוגיה צריך להיות בפיילוט, בפריפריה, עם התקציבים הנדרשים, כדי שהדבר הזה יצא לפועל, וזה לא צריך לחכות 20 שנה בשביל זה. זה תמצית הדברים, ואני מקווה שריכזתי את זה בסדר, או שיש עוד איזה... אוקיי, תודה רבה. וזה רשום על שם השולחן הזה, הרעיון הזה. כך שאם זה יוצא לפועל, זה אנחנו, כן? תודה רבה, פרופסור יוסף. סליחה, אני רק נכנס, רק כדי להגיד שאם אפשר לתמצת בדקה אחת, כדי שנספיק לארוחת צהריים. זה במיוחד כשאני התחלתי, סעיד. טוב. נאום בני דקה. טוב, אני... כן. טוב, אז השולחן שלנו דן בצעדים הראשונים והאתגרים והחסמים בפני יזמות ויזמים בחברה הערבית. הצעדים הראשונים הם באמת נגזרת של החסמים והאתגרים העומדים בפני יזמים ויזמות בכלל בחברה הערבית. אז יש את האתגרים הפנימיים שהם קשורים לאזור הנוחות בלהיות העסקה בטוחה, להיות מועסקים בתחומים שהם קל לנו להתפרנס וגם קל לנו עם סדר היום שלנו. ויש קשר בין התפיסה לצרכני ידע והמעבר ליצרני ידע. זה משהו שקשור לפיתוח לומד עם אוריינטציה מדעית, עם גישה אחרת גם כן
כתלמיד וגם כסטודנט. והליווי הזה הוא נדרש גם כן ממשרד החינוך וגם כן בחינוך שלנו הביתי וגם כן בתפיסה העצמית שלנו לידע שאנחנו מבנים אותו ורוכשים אותו. יותר מ-80% מאזורי התעסקה וההייטק נמצאים במרכז הארץ, ואכן יש לזה השלכה על זה שאנחנו מרבית החברה הערבית נמצאת בצפון הארץ. יש קשר במרחק הגיאוגרפי והוא מהווה חסם, ויש צורך במקבלי החלטות ואנשים שנמצאים במעגלי קבלת החלטות ליזום יותר אזורי הייטק וחברות הייטק, מעבר אזורי הייטק וחברות שיהיו יותר בקרב חברה ערבית. יש צורך במעבר מעבר ערבים להייטק, להעברת הייטק לחברה הערבית על מנת לעודד יזמות כהשלכה לצעד זה. הנגשת המסלולים השונים במדען הראשי ומשרד המדע והטכנולוגיה, בין אם זה תנופה, מסלול לחברות מתחילות. אני פחות הכרתי אנשים שמכירים את המסלול של חברות מתחילות או חברות של בני מיעוטים כיזמים. יש את המסלול הזה שנותן העדפה ליזמים גם כן מאוכלוסיות כמו החברה הערבית וחרדים ויזמיות נשים. יש צורך בלהנגיש אותם גם בשפה הערבית, גם בקיום כנסים שהם דנים ומקנים את הכלים האלה ליזמים, ולא לחכות להם עד שיהיו יזמים ואז נדבר בכנסים על היזמות. לא, צריך ללוות אותם גם כן כשאנחנו עושים הכוון תעסוקתי וחינוך לקריירה בבתי הספר, וגם כשהם סטודנטים, מה שעושים חלק מהחברות כמו צופן ועוד חברות מלוות אחרות. 30 שניות. אז ליווי מקצועי ואקדמי זה מאוד חשוב שזה יתחיל עוד לפני שאנחנו נכנסים לאקדמיה, כי זה חלק מבניית המסלול שלנו באקדמיה. תודה. אוקיי, אז אני אהיה תמציתי יותר, קצר. אז אני חושב שצריך להתחיל בהתחלה כבר בהכשרה, סדנאות, כלים שיש, שמשתמשים בהם היום לקידום יזמות. אז איך שאמרתי, צריך להתחיל בהכשרה למורים, לרופאים, רואי חשבון. צריך לעשות שיח ציבורי וצריך לעשות גם חינוך למדעים. זה מה שצריך בהתחלה, ממש על ההתחלה, עוד לפני שהופכים להיות יזמים עם חברות וסטארט-אפיסטים. בסדר? תודה. אז גם אני אהיה קצר למען האמת. אנחנו בדיוק לזה התכוונתי. אנחנו דנו בקבוצה בשולחן מספר 5 באיך להטמיע או להכניס ביוטכנולוגיה לתוך מערכת הבריאות. אנחנו יושבים היום בעיר נצרת, ואני חושב שהעיר נצרת לא רק סמלית אלא גם באמת היא מהווה מרכז ועוגן לחברה הערבית, ולכן, ומאחר ויש לנו 3 בתי חולים, יש לנו, אנחנו מסונפים גם לבית ספר לרפואה בבר אילן, יש לנו למעשה את כל הכלים בשביל להתקדם עוד צעד אחד, והיינו מאוד פרקטיים בשולחן וסיכמנו על הקמה של, נקרא לזה מרכז או מרכזון של חדשנות ומחקר, שהוא לא יהיה לא רוצים ככה, אתה יודע, יגידו מכון ואחר כך, אבל באמת זה הקמה של מרכז לחדשנות ומחקר. הבית חולים הצרפתי הביאו נכונות לארח את המרכז הזה, שהוא יהיה מרכז ניטרלי, לא שייך לאף בית חולים, כאילו זה יהיה שייך לכולם, למגזר. אנחנו נעזר כמובן בגופים התומכים ביום הזה, וכמובן בחלק ממשרדי הממשלה. פה אני רואה Ministry of Social Equity, אז אני חושב שאנחנו, אתם הראשונים שהציעו שנפנה אליכם. אז באמת, אני זה לא סיסמאות. אנחנו הקמנו, פתחנו כבר את קבוצת הוואטסאפ, גם סוזן תהיה איתנו על הקבוצה, ואני מקווה שתוך זמן קצר הקבוצה תכלול הרבה אנשים רציניים שרוצים לקדם, אבל זה הפרויקט שלנו. דיברנו עוד על מנהיגות, אבל אני חושב שנגענו בנושאים האלה גם בדיונים הקודמים, אבל יכול להיות שזה בשורה שאנחנו מהיום הזה, אנחנו רוצים באמת, ויש פה 5 אנשים מאוד רציניים והתכוונו לזה, מרכז של חדשנות ומחקר בעיר נצרת. אני רק אגיד משפט קצר. יש בתוכנית החומש הבאה, בתוכנית שאושרה מול רשות החדשנות, שאני הייתי, ניהלתי את המסע ומתן מולה,
אז יש שם באמת, זה הדברים שהצענו ואושרו, מרכז חדשנות מסונף לבית חולים בצפון, לא יכולנו להגיד נצרת, כי מסונף, אני חושב שתקצוב של, לא זוכר בדיוק, 10 או משהו כזה מיליון שקל, יש בתוכנית החומש הבאה מרכז חדשנות שמסונף לבית חולים באזור נצרת. אז זה משהו שאמור לקום ואושר על ידי רשות החדשנות. יש אישור לתקציב. מעולה. אז עכשיו אנחנו, קודם כל אני אשמח, תוסיף אותי לקבוצת וואטסאפ, זה מעניין. אנחנו עכשיו נעבור לחסן שמצטרף אלינו בזום. זה מוכן? אוקיי, אם צריך עוד זמן אז אנחנו נמשיך. עד שזה יהיה מוכן, תגידו לי שזה יהיה מוכן. תודה. מה שנאמר פה זה מתוכנן, ואני לא אוכל לבוא ולהגיד דברים מתוכננים. אני איש מקצוע ולא אבטיח שום דבר על כלום. מה שכן, מתוכנן כן, מתוכנן כן, לא להקים רק מרכז אחד, אלא חמישה מרכזים. רק לידיעה. בשולחן ספציפי, דיברנו על נושא של הכלים הממשלתיים, ורוב השולחן היה נשי. למעשה, שדיברנו יותר מאשר על הכלים, דיברנו על החסמים, או ההקלות האפשריות שיכולות להיות בעתיד לנשים. ואמרתי בפיתוח טכנולוגי יחד עם חבריי בשולחן שאין הבדל בין נשים לגברים, והשאלה הייעודית הייחודית שעולתה היא מה, איך רואים את זה בעוד 10 שנים. אז אמרתי שכנראה שאנשים יובילו בתחום הטכנולוגיה וההייטק, אני בטוח שיעשו את זה. ופה אני כבר פונה לנשים שבינינו, אתם יכולים, yes you can, אתם בהחלט יכולים. תודה. טוב, אז עכשיו חסן כן על המסך. חסן, המיקרופון שלך. אז שלום לכולם, אז בשולחן שלנו התמקדנו בנו בסוגיה של היזמות הטכנולוגית בחברה הערבית בתחומי הבריאות. דיברנו על כמה נקודות, ניסינו להתחיל תהליך יותר מוסדר וחשיבה מוסדרת למיגוי הבעיות והאתגרים, ואז להתמקד בכמה נקודות ספציפיות. דיברנו על נקודה של הקניין הרוחני, שהרבה עתים מגבילה אולי את האנשים שעובדים בתחום הבריאותי, מבחינת הקניין הרוחני של התוצרים או של המיזמים שלהם, ואולי מהלך חשש שמונע בכלל מאנשים להתקדם או להתקדם בנושא הזה. דיברנו על נקודות נוספות, כמו העניין של האינסנטיבס, כאילו מה התמריצים של אנשים, של מי שנמצא מערכת הבריאותית, עכשיו לצאת ולחפש או להקים מיזם, כי עד שהוא הגיע לשם, מבחינת הביטחון הכלכלי, מבחינת הרבה דברים, מבחינת הציפיות החברתיות והכל, אז זה גם סוגיה שצריך להתייחס אליה, ואולי צריך לעשות תוכניות או להתאים תוכניות שקיימות לסוגיה הזאת בחברה הערבית, של מה מערכת התמריצים שמתנהלת ואיך אפשר לעודד יותר אנשים להיכנס למסלול הזה. ודיברנו על העניין של ערבית ושל השפה ושל הנגשה, הנגשת גם השירותים וגם התוכניות וגם המיזמים, לא רק מבחינת התרגום של השפה, אלא מבחינת ה-cultural adaptation, מבחינת ההתאמה התרבותית של התוכניות והמיזמים השונים. והעניין האחרון שדיברנו עליו זה עניין הנטוורק, שאולי יש הרבה מומחים בחברה הערבית מתחומים שונים, גם תחום הבריאותי, גם תחום העסקי, תחום הטכנולוגי מן הסתם, אבל חסר אולי הרשות בין הגורמים השונים, וזה אולי אחד החסמים. אז הספקנו יותר להתמקד בחסמים, פחות בפתרונות, אבל נראה לי יש לנו התחלה של שיחה. תודה. תודה רבה. בבקשה, דוקטור. חברים, רק בואו נקביט דקה, 20 שניות, על מנת שנוכל להספיק גם לסיים בזמן. כן, אוקיי, תודה רבה קודם כל על ההזמנה. מה שקורה כאן דבר מדהים מאוד, מיטב המוחות, המומחים הטובים באוכלוסייה הערבית מתאספים ביחד לתת מענה לצרכים אמיתיים של החברה שלנו. זה דבר לא טריוויאלי ונורא חשוב, לכן אני מודה לכם על המפגש היפה הזה. בשולחן שלנו אנחנו דנו בנושא מחקר ופיתוח וחסמים
לנושא של הרפואה, של הרפואה בכל היבטיה. ואני היותי כמנהל מדעי למרכז מחקר ופיתוח אזורי המשולש שממוקם בכפר קרע, אנחנו מזה כשני עשור עוסקים בפיתוח מחקר, במתן מחקר בסיסי לקהילה, מחקר יישומי שנותן מענה לצרכי הקהילה, שהוא דבר ממש דורש משאבים ודורש תשתיות. בראייה כללית לחברה הערבית יש מחסור אמיתי בתשתיות לקידום מחקר, בתשתיות לתת מענה ליישום הפוטנציאל האמיתי. יש שתי דברים ממש ברורים לנו. יש פוטנציאל, קיים פוטנציאל בחברה הערבית, בצד אחד, מצד שני מחפשים איך לממש את הפוטנציאל הזה. והשאלה, רק תרבות זה עניין תרבות, או זה עניין של אמצעים וכלים אמיתיים שיהיו בתוך החברה, שיאפשרו מימוש הפוטנציאל הזה, שיאפשרו הנחלת התרבות. התרבות צריכה גם כלים בשביל לממש אותה בתוך החברה. הכלים האלה הם מאוד מאוד חשובים ודרושים בתוך החברה שלנו, על מנת להתחיל ולממש את הפוטנציאל הקיים. זה דבר אחד. דבר שני, שאמר ידידי מר סמי, העתיד נראה טוב מאוד. אני חושב שיש לנו, אני מאוד מקווה שתוכנית החומש תיתן יד ורגל על מנת לממש את הפוטנציאל הזה, למצוא את הכלים האמיתיים ולדחוף אותנו קדימה, לקחת חקל בכלכלה. תודה רבה. תודה. אני השתתפתי בשולחן בנושא של שילוב מקצועות, אנשים ממקצועות הרפואה. הדיון התמקד דווקא בעיקר בשילוב אנשים שממקצועות פארה-רפואיים בתחום העשיית ההלטק. השורה התחתונה היא שכנראה, וזו דעתי, כלומר יש שם פוטנציאל והכל, אבל לדעתי בשלבים התחלתיים הצמיחה האורגנית הרגילה זה שאתה רואה גם ככה בכל העולם, אתה רואה קודם צמיחה של מיזמים בתחום הקור של הרפואה, אחר כך זה מתחיל לגלוש לתחומים יותר פארה-רפואיים, אבל כמובן ההזדמנות נמצאת, בעולם יש מיזמים בתחומים פארה-רפואיים גדולים ומוצלחים, כלומר לא להתייאש, כי זו צמיחה אורגנית שאנחנו רואים בכל המקומות בעולם, קודם רפואה, אפילו דברים יותר בסיסיים ברפואה, ואחר כך זה מתפתח למקומות אחרים. תודה. היי, שלום לכולם, שמי סוידאן פאדי, אני מקרן השקעות תקווין, קרן שקמה ב-2015 על ידי איש עסקים עמד תלחמי, מחמי פרס ואריאל מרגלית. בשולחן שלנו ניסינו לדון יותר בצד של האתגרים של היזמים בחברה הערבית, והם באמת, האתגר של המימון הוא הבעיה העיקרית שמונעת את הקמת הסטארט-אפים. אז בשולחן ניסיתי להביא את זה בצורה כזאת שיש את הצד של המימון, אבל יש את כל הצד האחר שלדעתי חסר אצלנו בחברה הערבית, וזו העניין של התרבות היזמית. ומה זה תרבות היזמית? זה כל העניין של באמת שיהיה לנו ה-confidence להקים סטארט-אפים, לא לפחד לקחת סיכונים, לא לפחד מה-failer, מלקשל, כל העניין של ה-intelligent, כלומר כל העניין של ה-team, איך להוביל team, איך להגיע למטרות, איך להגיע להישגים שאנחנו מחפשים אותם, והאם בהשוואה בין המימון לבין זה, האם באמת הבעיה היא באמת המימון. כי בדרך כלל, בכל הסטארט-אפים, 98% בסוף בשנה הראשונה, שנתיים, נסגרים, לא בגלל בעיית מימון, אלא בגלל בעיות אחרות, שבעיקר לא מצאנו פתרון לבעיה אמיתית, אין שוק לבעיה וכדומה, וזה לא בעיית המימון. ואני לא חושב גם שבחברה הערבית צריכים להסתכל על בעיית המימון, שהיא החסם העיקרי. החסם יותר אצלנו, זה לא רק בצד של היזמים, דיברנו בשולחן גם על הצד של המשקיעים. שגם אצלנו אנשי עסקים בחברה הערבית שיש להם את היכולת להשקיע בסטארט-אפים, חסרה להם העניין הזה של התרבות הזאת, איך לעשות את זה, איך לבדוק את הסטארט-אפים, איך לבדוק אם באמת שווה להשקיע בהם, מה הריסק שם, ואיך אפשר להביא בסופו של דבר את שני הצדדים האלה, גם היזמים וגם המשקיעים, לתרבות חדשה, לסוג חדש של תעשייה, שבאמת יכול להביא את הקפיצה שאנחנו מחפשים אותה. אז אני חושבת שזו האמירה הכי חשובה של קומו ותעשו, ואיך מוציאים לפועל את
הדיונים והשיחות והרעיונות שעלו כאן. שמי תמר סידי מעוז, אני מנהלת התוכניות אימפקט של רשת 8400, ואני אקח ממש שתי דקות רק לסיכום. אני חושבת שעלו כאן רעיונות משמעותיים, ואני מאוד אהבתי את עזיז שמניע את כולם פה לפעולה, וגם את עצמו, ואומר מה אנחנו עושים מחר בבוקר. אז אני רק רוצה להודות על ההזדמנות של להיות חלק של 8400, להיות חלק מהאירוע החשוב והמשמעותי הזה, ואני רוצה להודות לשותפים שלנו בטבת, לסוזן, לסעיד, לזואנה ולאחרים, על הארגון המופלא, על החזון ועל ההוצאה לפועל של האירוע הזה, גם בתקופה מורכבת של קורונה עם הרבה אי ודאות, ועדיין להביא את זה לידי מימוש עם כל האנשים המשמעותיים שהגיעו לכאן היום. אני חושבת שזאת אבן דרך וצעד ראשון משמעותי מאוד לעוד המשך של הרבה דברים שאנחנו רוצים להוביל בהילוך גבוה. הייתה כאן איילת גרינבאום אריסון ממשרד הבריאות ואניה אלדן שדיברו היום, וכן פתחו את הדלת לפנות אליהם עם שאלות או הכוונות. אז כמובן שאפשר להיעזר גם ב-8400 ובטבת כדי להגיע לארגונים האלה ולקבל מענים יותר מדויקים לשאלות של יזמים או של קלינאים שרוצים להתחיל ללכת בתוך התוואי הזה ובתוך הדרך הזאת. 8400, שאנחנו התברכנו בהרבה אנשים כאן, בין רפי ברקן ועזיז והדיל וארז נאמן שהיו כאן ועוד רבים וטובים אחרים, בעצם יש לה מגוון של תוכניות שפונות לאוכלוסיות שונות, בין אם זה רופאים חוקרים ובין אם זה מהנדסים ובין אם זה מתמחים ברפואה או רופאים מומחים שרוצים להיכנס לתוך ולהיחשף לתוך העולמות של יזמות וחדשנות טכנולוגית בעולמות הבריאות. אנחנו מאוד רוצים להגיע, להרחיב את המעגלים ולחשוף אנשי מקצוע מהחברה הערבית ובעצם להגדיל את את המעגלים האלה. אז אנחנו מאוד נשמח שתעקבו, ואנחנו גם נשלח ונפיץ את הקולות הקוראים הרלוונטיים לקהלים בעצם שהיו כאן היום איתנו, גם פיזית וגם בזום. אז שוב המון המון תודה לכם על ההתגייסות וההיענות וההקשבה והשיח הפתוח, ושזה באמת רק התחלה לעוד הרבה דברים נוספים. תודה רבה. תודה רבה, עזיז. רגע לפני האוכל, רגע. אני, קודם כל תודה לכולם. אני רוצה להזמין רק את המנהלת שלי, סוזן חסן דהר, גם שתגיד כמה משפטי סיכום לאירוע. תודה לכולם באמת, זה אני אגיד בכמה משפטים שאני מאוד נרגשת שהדבר הזה קורה. אני המון שנים, אני לא רופאה ולא מגיעה מעולם הבריאות ולא מגיעה מעולם הטכנולוגיה. אמנם למדתי שנה רפואת שיניים ולא זה, אבל אני מגיעה מהעולם של היזמות החברתית. ג'וינט טבת עוסק שנים בפיתוח יוזמות חדשניות לשילוב אנשים בתעסוקה, ואני מכירה המון תהליכים מאוד מורכבים. סמי, אתה הרבה שנים בשוויון חברתי, הובלנו ביחד את כל מרכזי ריאן לשילוב אנשים בתעסוקה, ואני יודעת מה זה לקחת רעיון ולסמן איזה חזון וכיוון ומקום שרוצים להגיע אליו ואיך להפוך את הרעיון לדבר שקורה. ואני חייבת להגיד מה שקורה כאן, ואני עושה השוואה לתהליכים חברתיים כלכליים שהובלנו, משהו מאוד מרתק, מאוד יפה. כשהתחלנו שיח של תעסוקה לפני 15 שנה, לא הייתה מנהיגות מקצועית שאפשר לדבר את העידה. ופה אנחנו מביאים נושא מאוד מאתגר, מאוד חדשני, אבל לא יודעת כמה שמים לב, הדבר הכי מרגש, אולי פרויקטים יהיו תקציבים, 5 מרכזים, מהמם, מעולה, יפה, קרנות, זה מהמם, אבל מה שקורה כאן, שיש מנהיגות מקצועית מהחברה הערבית, שהיא נרתימה והגיעה, מנהלי בתי חולים, אנשים בכירים מהחברה הערבית, רופאים, יזמים, ברגע שחשבנו, תמר, דפנה, ערני, בואו נרים משהו, כולם התגייסו. וזה מסמל משהו, ואומר שאנחנו בדרך הנכונה. כתבתי לי כמה דברים כי הייתי בטוחה שאני אתרגש. אני חושבת שמה שיוצא מכאן, אחרי הפרויקטים והפיתוחים והכיוונים, ויהיה לנו עוד הרבה עבודה ביחד כדי לעצב את המענים ששותפינו הממשלה כבר התחילו להוביל, זה שמצאנו שותפים מקצועיים, אכפתיים, בעלי חזון לעשייה פורצת ומחדשת בשדה החדש.
התגייסות והובלה יוצאת דופן של מנהיגות מקצועית מתוך החברה הערבית, רופאים, יזמים, מובילים ובכירים, שותפות כזאת והתגייסות כזאת שמייצרת מודלינג ומביאה קשב חדש של הקהילה ושל האקוסיסטם ומייצרת נוכחות משכנעת, כאשר כל אלה שעומדים בחזית ובקור רם קוראים לעשייה בתחום ההלטטק. זה בפני עצמו הישג ומאוד מרגש. שוקרן לאלקו כולייתו כולכונתו מענה, אנחנו רק התחלנו, אנחנו רוצים עוד לבוא ולשתף אתכם בעשייה ובכיוונים שלנו. אני כבר רואה חברי ועדת היגוי של הדבר הבא יושבים כאן וממשיכים. אני רוצה להודות במיוחד לצוות שעבד מאחורי הקלעים, איהאב וסאמר והצוות של שדפנה וזוהנה, הרבה עשייה מאחורי ועבודה מאחורי הקלעים, ולשותפינו, שותפינו דוקטור מחמוד קייל ועזיז שהיו איתנו בתכנון ובתהליך ובחשיבה. מחמוד שותף הרבה שנים כבר בג'וינט בחשיבה ובתכנון, וזה לא מובן מאליו, נחת שלשום, חוזר היום כדי להיות איתנו. אז תודה לכולם, שוקרן לאלקו, מה? נחת מארצות הברית וחוזר היום. אז שוקרן לאלקו ג'מיען, אנחנו נשלח לכם סיכום למה שהיה היום, נמשיך לשתף אתכם בכיוונים ומחשבות שלנו. דפנה, איפה דפנה? הייתה מאוד מודאגת, מה יקרה אחרי היום הזה? יש לנו מה שיקרה, ולפחות נוצרה פה תשתית של אנשים שרוצים לקדם איתנו את האתגר הזה, רואים את זה איתנו במשותף. זה לא אתגר של הג'וינט ולא 8-4 ולא משרד הבריאות ולא רשות החדשנות, זה אתגר של עוד כמה שחקנים מאוד חשובים. שוקרן לכולם.